the Hebrew community. Rachel ג'ני, Foreman is here with us as ג'ני רחל practitioner פורמן and part of the board. היא Yael Abramson is מתרגלת, translating. ואני גם כן Is מתרגלת. part of the board too and a שלושתנו practitioner. הם And הבורד Masha של Leshenko שלושת העקרונות, is the הקהילה board העברית. of the 3P in the Russian משה language, היא and she will translate for הבורד Russian של for us today in Russian. קהילת שלושת Thank you העקרונות so לרוסית, much. והיא תתרגם היום לרוסית. So I will introduce תודה our רבה, guest משה. for today, and I thank you ג'ני תציג היום את so much from the הזום של היום, beginning, from right now. והיא מודה So we have לכם today Marina מעומק ליבה Galan. She's a על mother and a through principal היותם כאן coach היום. and teacher. מרינה Who's גלן convinced this understanding is ומנט מתוך הגישה everything שלושת we העקרונות, need to be able בטוחה to deeply שההבנה understand הזאת ourselves היא כל מה and שאנחנו צריכים כדי להבין intuitively know לעומק how to מי better שאנחנו navigate life. ואיך She lives ללכת with her בחיים three בדרך sons. טובה And ובטוחה. right now I will do my best. גרה במקסיקו עם שלושת הבנים שלה. היא תעשה את מיטב יכולתה Mexico. להציג Thank you so much for being here את with השם us של העיר. today. Thank you for you. תודה מרינה. And Rob Cook, thank you so much. רב קוק, Internationally renowned הוא speaker דובר and עולמי veteran with over 20 years of military experience. Emerged in בצבא האמריקאי 2018. ב-2008. Rob, you maybe will help me in a few words. You can even cut it out and just say, here's Rob, y'all. We'll go from there. It's just all I want him to know from that is I love him. Just tell him I love כל him. מה Jenny, שהוא רוצה שנדע I will just say that you're shining light נאמר on the עליו profound journey of life after כאן trauma. איתנו. And I think והוא you have בעצם מביא הרבה אור a lot לחיים אחרי טראומה, to ויש share with us today. ולהציע So על התהליך הזה שלו. והוא כאן איתנו היום. really glad to hear you. אנחנו שמחים שאתה כאן איתנו, ואנחנו Excited to שמחים be here. Is it ours? Is it our show רב now, or we? מתרגש להיות כאן. It is okay. הוא שואל אם זה הזמן עכשיו. I don't know what time it is for שלו. everybody, but it's morning for me, so I'll just say good הוא morning. לא That's יודע מה my הזמן salutation. So, של כולם, אבל but בוקר טוב before we לכולם. start, I do want to take just a brief second to bring לפני שנתחיל, everybody in the room. הוא רוצה If you לקחת are רגע, here להכניס את with us at כולנו this לחדר. moment and you're safe, I just אם need you to אנחנו take a few כולם seconds כאן and ביחד, acknowledge that. אנחנו בטוחים, Right, and הוא רוצה calm לקחת כמה ourselves down כדי because what we're talking לשים about לב today לזה, is something that להרגיע את I've עצמנו, lived through personally, כי מה been through שאנחנו מדברים personally, עליו היום זה and I משהו want to be שהוא able to offer it in a way ראה בעצמו, where you hear it and it's מסתכל לתוכו, beneficial, helpful, or transformational for you. והוא רוצה להציג את זה בצורה So שתהיה just take a few מיטיבה seconds to bring ourselves in וטרנספורמטית the room and בשבילכם. אז אנחנו let ניקח the רק feeling כמה of דקות gratitude for לשבת us at this ולהכניס את particular עצמנו time, כאן לחדר, having this understanding או בהודיה, and the ability to put a program on like להבין, this to support others. להיות במקום שהוא יכול להציג תוכנית We want כזאת, to express some gratitude להכיר אותה to all לאחרים. of the people who had a hand in putting רוצה this להביע together, תודה from לכל the האנשים PGC board to the Hebrew community שארגנו את to הכנס whoever הזה, else had a hand in it. שלושת העקרונות, Thank you. הקהילה הגלובלית, העמותה הגלובלית וקהילת שלושת העקרונות. And העמותה. we can come on back into the room, תודה. taking those deep breaths. And אנחנו יכולים עכשיו before we להיכנס began, לחדר, I לנשום עמוק. spoke with Marina and we felt a good place to start לפני would שאנחנו be for me to meet you exactly where you are. מדברים, And that's מתחילים. on your battlefield. הוא חשב עם מרינה Unfortunately, שזה I've טוב been able to see some of the לדבר על videos, המקום שאנחנו נמצאים and just it's פה the עכשיו, same disheartening and hurtful בתוך feeling שדה I קרב. had when Masha from the Ukrainian community reached out about their על מה conflict. שקורה And אצלנו. so I figured my comments would be best served to just kind of explain what's happening right now as Rob sees it. איך There's two battles or wars, so to speak, that are happening right now. סוגי There's one that's מלחמות happening שקורים physically, עכשיו. and there's one אחת that's happening in שקורית our mind. פיזית,
ואחת שקורית אצלנו כאן, And there are some בראש שלנו, differences to how we ויש deal with both, הבדל but it's with the same בין understanding איך שאנחנו that we get through both of מתמודדים them. עם שניהם, אבל זה And so דרך I'll אותה start הבנה with שאנחנו the physical. מגיעים להתמודדות איתה. And the physical means נתחיל עם that הפיזי. some parts of your להתכוון country are לפיזי, now under אומר warnings for mortar שעכשיו attacks or חלק bombs or מקומות things of that nature. במדינה שלנו Your public הם communication מותקפים. devices may not be working. Your internet, your telephone, your ability אולי to האינטרנט שלנו communicate may be לא עובד, limited היכולת שלנו because of לתקשר what's happening. אולי מינימלית, That is what we בגלל call מה שקורה. a byproduct זה of war. אנחנו קוראים And if you don't תוצר של understand that, מלחמה. even that part alone אם can be אנחנו לא מבינים את overwhelming. זה, גם So there are a few זה יכול things when you're להיות physically going through a war מציף. that you should probably do that help ואז settle you as best as יש possible. כמה דברים שיכולים לעזור לנו בזמן And one מלחמה. is, you know, having ולקרקע את the עצמנו ways you can feel best to communicate with your loved ones, creating יש shorthand את הדרך languages שבה אנחנו יכולים לתקשר עם so it doesn't ההורים require שלנו, you to have as much time to communicate. כדי And only saying the essentials right now. I'm safe. And I'm ורק still in the לעשות את fight. הדברים שאנחנו מחויבים לעשות I'm safe. כרגע. I'm still alive. אני בטוח, The physical אני חי. battlefield is going to take all the resilience you've probably ever המלחמה had הפיזית, because בשביל you're going to לטפל בה, see things תיקח את כל החוסן that הנפשי possibly you've never witnessed before in שאי real פעם life, or היינו you צריכים, may have, and they'll be just as horrific. כי But אלה your יהיו הדברים הכי resilience קשים שראינו אי פעם. is going to be the hugest key that you can tap into right אבל now. החוסן שלנו הוא היכולת הכי טובה, No המפתח one הכי here טוב today כדי on this call is להיכנס responsible for what's למה happening. שיעזור לנו להתמודד במצב הזה We are בצורה here הכי טובה. collectively אף אחד as a שנמצא consciousness, כאן as על human beings, השיחה הזאת trying לא to אחראי point and למה guide שקורה. to a way to help those who are יש לנו suffering in the midst of it. תודעה קולקטיבית שמתכנסת כדי לעזור לכולנו And that בזמן הזה. is what I call our responsibility. Not והתודעה הזאת, responsibility הוא קורא לה like we normally hear the word, אחריות, לא בצורה but שאנחנו כרגיל מדברים עליה, responsibility. אלא Your ability to responsibility, respond to what's אחריות, happening right now הדרך שבה is אנחנו depending יכולים on how להגיב much you understand בסיטואציה הזאת. about the truth of how our human minds היא work. נתונה בידי כמה אנחנו יכולים להיות כאן ועכשיו. The reason this was a no-brainer for me to attend was because סיבה I've been שהוא לא to חשב Israel at פעמיים least 4 or 5 times כדי להגיע throughout my לכאן, military service. כיוון שהוא I've היה כמה actually been פעמים mortared בישראל בזמן while attending an award השליחות ceremony שלו on the בצבא Gaza Strip. האמריקאי. הוא היה כאן I've בזמן מלחמה evacuated בעזה. Jerusalem due הוא to many conflicts יצא, between Israelis and Palestinians at the time, הוא היה and בירושלים had to בזמן evacuate הזה. up to the I think it's the David Star Hotel or King David היה צריך Hotel. להיות, Had to evacuate there for היו safety. צריכים להוציא אותם מהזמן, So מהמקומות I've שהם seen נמצאו it, בתוך the ירושלים, horror that כדי people להיות face במקום when going בטוח. through something like this. And there's two things ויש other שני than, דברים, again, that resilience, tapping in, that I think is important. החוסן הזה, And that's שני דברים remembering שהוא חושב the שמאוד love מאוד and חשוב support that you have. You בזמן are הזה, part of a global האהבה community והתמיכה שיש לנו that is בזמן. willing to tap in and connect הוא and חלק support you in any way that we can. קהילה, אנחנו חלק מעמותה וקהילה גלובלית You have שכאן other בשביל countries לתמוך בנו who בכל זמן. have partnered and jumped יש on לנו this call מדינות to make אחרות sure שהן even in their כאן, conflict וגם that they are here בזמן to support שהם you in בתוך yours. עימותים הם כאן לעזור לנו בזמן הזה. That increases our responsibility, זה מגביר את the האחריות leadership. שלנו. The leadership will become paramount. Those soft voices. We'll get to, הקולות when this is over, we'll get to right and wrong. It's הנעימים האלה, inevitable. השקטים, But right now,
אנחנו Right and wrong doesn't matter. נגיע למקום שאנחנו What נצא matters is מהתופת הזאת. saving as מה many שנכון human ולא beings as we נכון can from this הוא לא concept. חשוב עכשיו. מה And שחשוב not זה just שאנחנו physically, עכשיו but from the נשמר לא suffering רק that פיזית, happens as a וגם result נפשית, of facing something traumatic. כשאנחנו מתמודדים עם This משהו war כל is כך fought both טראומטי. physically and mentally. המלחמה gonna הזאת take היא every גם one פיזית of וגם us. נפשית, To get through it together. וזה Now, I ייקח don't know what get את through it כולנו means. לעבור את זה I'm ביחד. not going to sit here and lie to you. הוא לא I יודע don't know מה all the אומר, answers. מה זה אומר What לעבור I את זה, know הצד השני של זה, הוא לא is יודע that מה זה, those things that I mentioned, אבל הוא יודע שהדברים האלה, tapping into your החוסן resilience, הנפשי, you know, looking at your responsibility, לקבל הצצה לתוך loving, supporting one האחריות another, שאנחנו יכולים לקחת עכשיו, and looking לחוסן to our הנפשי, leadership for key communication. לתמוך אחד בשני, That's pretty much saved me in לחפש every את conflict I've ever been in. האנשים שיכולים לעזור. And that's just הדברים not in האלה the military. I was מה also שאני as an יכולים inner city לעזור kid לנו with כרגע. gang violence. Those were the same. בתור ילד שגדל בתוך Those keys help move us. מקום they're של all טרור, based off an המפתחות understanding. האלה, הנקודות האלה, הם שם, An understanding of לעזור how our לנו. human minds work. החוסן, I don't think anyone here likes, הוא לא חושב signed up שיש פה for, מישהו אחד or was hoping the שקיווה events that are currently happen. שמה שקורה I don't כרגע, think anybody here wanted that, אף אחד לא but רצה את they're זה, here. אבל הם כאן עכשיו הזמנים They're here. האלה. הם כאן. And the implication of them being here gives us an opportunity to show וזה the שהם world נמצאים ככה, כאן, that what was מביאים once articulated to us by Sydney Banks להראות לעולם is still שמה the answer שהוצג לנו בפני that could סידני, transform שסידני and ביינקס change הציע לנו, what we see happening right in front of יכול us. לעזור לנו גם עכשיו, ויכול לשנות את מה שקורה מולנו. And so I'm going to ask Marina to come on and speak just more to זאת the הסיבה שהוא love and כאן לדבר על the support and the אהבה, understanding, התמיכה the compassion, וההבנה, the empathy that's really going to be האמפתיה, needed for us as a whole to שבאמת navigate through this time. נצטרך בתוך קולקטיב לנתב Thank you, Rob. That את was הדרך beautiful. שלנו בזמנים האלה. That was truly תודה רבה. זה היה באמת יוצא מן הכלל. sobering and moving start to the נוגע conversation. ללב. התחלה יפה. I would like to emphasize a little bit the word you have been using, אני רוצה responsibility, and how קצת להגדיל את המילה our responsibility, responsibility is אחריות, directly connected ואיך שהאחריות שלנו to how היא much of לגמרי our mental resources we can מחוברת access לאיך at any given point. לאיך אנחנו יכולים להיכנס לתוך המקום הזה שיש לנו Now, הכרה בריאה, איך אנחנו יכולים להיכנס לתוך החוסן it הנפשי הזה seems that we have בזמנים האלה. agreed זה נראה socially, all שאנחנו of humanity, that when things הסכמנו go wrong, it makes sense to worry. כאנושות, That שכשדברים when things לא are מסתדרים, הסכמנו chaotic and dangerous, it דאגה makes sense זה to משהו panic. חשוב. זה נראה כאילו And yet, שיש on some level, we all know טרור that that is not וייאוש true. סביבנו, שפניקה We all זה know that מה שחשוב, human אבל beings, באיזשהו מקום we are not very תחתינו, good at making תוכנו, wise decisions when we are panicking, שזה לא נכון. when we are כשאנחנו worrying, בפניקה אנחנו when לא we עושים are החלטות in נכונות, any way כשאנחנו altered. בייאוש אנחנו לא עושים החלטות And that נכונות. is why the first זאת הסיבה rule שהחוק when there is a הראשון, fire, when there שכשיש is שריפה an earthquake, when או there is שכשיש something רעידת going אדמה, on, is always או כשמשהו calm. קורה, תמיד אומרים לנו Because keeping להירגע. calm helps us כי להירגע access our mental עוזר resources. לנו להיכנס A לתוך calm המקום הזה mind ששם יש לנו is probably the most חוסן important resource we have ויעילות אינסופית. at any given moment in life, but especially when we are in the ראש midst of שקט, danger, זה הדבר הכי when חשוב, we are אבל במיוחד בזמן של under challenging circumstances. התקפה או
And I know it sounds מאתגרים מאוד, paradoxical, ויודעת שזה but נשמע I'm very deeply aware of פרדוקסלי. that. היא מודעת לזה, And yet it is still true. אבל זה עדיין נכון. I cannot say that I have ever experienced a war, היא לא יכולה לומר but I do live in a שהיא country אי that פעם has one of the highest indexes of violence, הייתה בזמן מלחמה, due to אבל היא כן חיה במדינה drug שיש cartels לה and רמת insecurity. טרור, And besides that, אלימות I הכי have גבוהה found myself שיש in many במקסיקו. היא מצאה את עצמה extreme situations, especially with הרבה earthquakes מצבי קיצון, and having to במיוחד עם רעידות אדמה ועם הצורך respond in an emergency להגיב way. And בזמנים. I want to bring to the table something that I learned from Rob, something that I knew somewhere in me, but that I had never היא רוצה actually להציג heard in משהו words, שלמדה מרב, but that is שהיא ידעה, אבל היא לא incredibly הבינה important and accurate. במילים, אבל זה מאוד When חשוב. we are in danger, כשאנחנו בזמן in imminent סכנה, danger, we בסכנה cannot feel מיידית, fear. אנחנו לא יכולים להרגיש פחד. We can feel fear and despair and אנחנו worry and יכולים insecurity להרגיש פחד before the danger, imagining how it will וחוסר be, ביטחון לפני הפחד. and אנחנו after יכולים לדמיין the איך זה danger, יהיה, imagining ואחרי how it הסכנה could have אנחנו gone. יכולים לדמיין איך זה But יכול. during the moment, we אבל cannot בזמן feel fear של because סכנה, all our אנחנו system לא is יכולים engaged להרגיש פחד. in survival, and our כל system knows המערכת that שלנו fear היא does היא not עכשיו play שם, any part in us accessing the במקום mental של הישרדות. possibilities, the mental resources, כל the mental מה capacities שקורה עכשיו for our survival. כדי לשרוד. וזה שם Which כדי brings us to the question לעזור then, לנו במקום הזה שאנחנו is it a צריכים good לשרוד. idea to panic, fear, וזה מביא worry אותנו לשאלה, before or after זה רעיון טוב danger? להיות בפאניקה או בפחד And the לפני answer will או always אחרי be no. סכנה. It is important to והתשובה consider תמיד היא, possibilities. It is important to וזה חשוב prepare. It is לחשוב important על in that sense to be realistic, רעיונות אחרים, על מה אפשר לעשות. but it זה is חשוב להיות also ריאליסטי בזמן of הזה, uttermost importance אבל אחד הדברים הכי חשובים, because when you are realistic but not הוא hopeful, להיות ריאליסטי. כי כשאנחנו you ריאליסטים, lose אבל אין לנו access to תקווה, mental capacities. You אנחנו lose access מאבדים את to היכולת mental resources. להיכנס לתוך המקום הזה, שיש לנו שם What does בריאות it mean נפשית מושלמת. to be realistic and be מה זה אומר prepared, להיות but be ריאליסטי hopeful? ולהיות בתקווה ולהיות מוכנה? There's this song from the 80s that says, שיר hoping משנות for the ה-80. best but expecting the worst. Do you guys remember that? מצפים Hoping for the best but להכי expecting טוב, the worst. אבל מצפים להכי גרוע. יש איזה שיר כזה I בשנות don't ה-80. think it is about expecting the worst. היא I לא think it חושבת is שזה about על לצפות להכי being גרוע. aware of what can happen, היא חושבת שזה על but מדובר על understanding להיות the role that hope לגבי מה plays שכן יכול להיות, in our mental well-being, ולראות איך in תקווה our mental health, משחקת בבריאות הנפשית in our שלנו, mental peace, בתוך and the ההכרה role השליטה that שלנו, our mental peace בתוך and הרוגע our mental הנפשי שלנו, well-being and our mental health play in us ומה שתקווה, מה שתקווה עושה finding לנו, the best שהיא ways to נותנת לנו, cope with whatever is going on. שכשאנחנו נמצאים במקום כזה, יש לנו את היכולת להיכנס למקום הנגיש הזה, There is something interesting that happens when we את היכולת לדעת come, איך and now, yes, responsible for ourselves and our own
mental יש peace, משהו שקורה כשאנחנו mental אחראים, well-being, והבריאות הנפשית שלנו היא especially in במקום, the midst of difficult times. במיוחד כשאנחנו Our capacity for בזמן understanding expands, it is מורכב. enhanced. היכולת שלנו Our capacity for meeting the other מתרחבת, where they are, היכולת שלנו לפגוש אחר understanding where they are coming איפה from, שהם נמצאים, להבין what מאיפה is looking real מגיעים, to them. מה And נראה that להם inevitably אמיתי helps כרגע. us understand, זה נותן לנו את never היכולת justify, but להבין, understand why להבין this could make sense to them למה right now. זה יכול להיות הגיוני, This does not למה mean condone. שהם מרגישים כרגע. This does not mean זה justify. לא אומר שאנחנו, It only ever means understand. למה הם מרגישים כמו שהם מרגישים, זה רק אומר שאנחנו מבינים And in that למה הם understanding, מרגישים there כמו שהם is מרגישים. an incredibly important possibility, which is acceptance. בתוך ההבנה הזאת, And שאנחנו when we accept what the other מאיפה one is אנשים going through, מרגישים, where אנחנו the other one is coming from, and why מקבלים what they are doing makes איך sense שהם to them. מרגישים, ואנחנו מבינים למה, מה הם עושים, למה הם מרגישים את מה שהם מרגישים, We נראה find להם. wise, clever, novel ways of dealing with it, אנחנו dealing with מוצאים them, דרכים חכמות מאוד because we are להתמודד, not coming from כי אנחנו לא מגיעים מתוך absolute rejection, absolute מקום judgment, של absolute anything. It's just שיפוט. a wider understanding, and אנחנו from that wider מתרחבים יותר understanding, ואנחנו מבינים יותר, more possibilities. וכשאנחנו מבינים יותר יש יותר אפשרות. And it might seem preposterous to ask for זה understanding יכול להיראות and שזה to ask for acceptance, לגמרי לא בסדר but לבקש if כרגע only הסכמה וקבלה for, בזמן הזה, if only for our, אילו רק if only to בשביל expand the possibilities of ה- where we ההרחבה של respond from, האפשרות שלנו, it begins to make sense ואיפה אנחנו מגיבים. at a much deeper level. זה נשמע הגיוני במקום הרבה יותר So it עמוק is not בתוכנו. only שזה לא רק conducive to resources, inner זה resources, לא רק outer resources. מחוברים למקורות שיש לנו בתוכנו. It also helps us guide ourselves נעזרים better possibilities in the היטב future. את עצמנו So בעוד זמנים אחרים בעתיד. I just left my kids at school a few minutes ago, מרינה and as השאירה I את was driving בבית here, ספר לפני כמה I דקות, saw a scene שהיא on the בדרך street, לפה היא ראתה, and I so wanted to stop and intervene. והיא כל כך You know? רצתה לעצור, There was a mother הייתה and a אימא young girl, she must have been maybe 6 or וילדה 7, צעירה, and an even younger girl, 6 או must 7, have been 4 or 3. יותר The mother צעירה, was standing in the middle. 4. The 7-year-old was standing, I ואימא don't know, maybe a couple of meters away בת from 7 her, עמדה כמה and the מטרים, youngest one was standing behind her. והצעירה יותר And you could see that the מאחוריה. mother was furious, ואפשר and לראות she was שהאימא standing היא like עצבנית, this, והיא עמדה talking to the ככה, older daughter, דיברה עם הבת הבוגרת and the יותר, older daughter was והילדה petrified, הצעירה looking at her. הייתה מפוחדת But מאחוריה, I could see her shivering, והיא יכלה לראות שהילדה הצעירה and פשוט I could רועדת, see the younger girl. The mother could not see her והיא because she was ראתה facing the oldest, the eldest, שהצעירה, and the youngest was opening up her arms for הבת her older המבוגרת sister. היא רעדה, והצעירה שעמדה מאחורי אמא, And then at some point, פתחה the את mother הידיים turned שלה around, and the little one לבת brought her המבוגרת hands יותר, down וברגע שהאמא in הסתובבה, fear of הבת הקטנה נבהלה וסגרה את being הידיים שלה, discovered offering כשהיא פחדה understanding. שאולי אמא שלה תראה שהבת הקטנה מציעה And I הבנה. was so moved by that moment. And I so wanted to כל כך stop רצתה and give the mother a hug לעצור ולתת לאמא and just חיבוק,
invite her into a space of ולהזמין אותה לתוך seeing beyond שהיא רואה and asking herself whether this מעבר, was being helpful for anyone. והיא שואלת אותה, האם מה שהיא עשתה כרגע עוזר למישהו? האם זה עוזר Fear לסיטואציה? hinders our פחד capacity to access our mental resources. מגביל את היכולת שלנו Worry does the same. להיכנס לתוך But oh המקום my הזה God, anger. של החוסן And הנפשי judgment. שלנו וההחלטות הטובות שאנחנו יכולים להגיע אליהן. They immediately שיפוט ופחד misalign מיידית us. מנטרלת אותנו. It is justified. Yes, of course it is justified. זה מוצדק, But it is כן, not helpful. אבל It is זה not לא useful. עוזר. זה לא יעיל. There is a beautiful TEDx talk out there somewhere יש called How to Love When You שיחת Want to TED Hate. יפה מאוד. איך It's a לאהוב beautiful, beautiful כשאנחנו רוצים לשנוא. זאת שיחה מאוד מאוד יפה. understanding. But what we של are הבנה talking about here today is not how to love שאנחנו when you מדברים want to hate, זה but לא rather איך לאהוב why כשאנחנו רוצים לשנוא, to love when you אלא want to hate, למה why to stay calm, לאהוב כשאנחנו why רוצים to לשנוא, stay at peace, למה why להישאר to stay רגועים aligned ושלווים when you want to hate. ועם עצמנו, למה להישאר במקום הזה של השקט כשאנחנו רוצים It is לשנוא. the best option for everybody. Everybody. זה הדבר הכי טוב בשביל כולם. And that can be difficult to come to terms with וזה sometimes because we יכול might להיות want the קשה best for us, לפעמים, but not for the other. כי אנחנו רוצים לעשות את הדבר הכי טוב בשביל But עצמנו, in the end, at a deeper אבל לא level בשביל of כולם. understanding and love and אבל openness and במקום truth, יותר עמוק what של is הבנה, truly של best is אמת best for everybody. It has to be. ונכונות, מה שהכי טוב בשבילי, הוא באמת הכי טוב בשביל I'll כולם. stop מה there שהכי for טוב now. בשביל כולם, I'm gonna the הוא ball מה back. שטוב בשבילי. No, I Can you love it. say, Guy? It was beautiful. Can you say a little bit, guys? Just a little bit more about understanding why. יכולים לומר I עוד can. קצת על ההבנה למה. למה The להבין why is זה the כל כך question חשוב. that typically tips to למה? which way the narrative goes. היא בעצם And היא and בעצם before I get מטה to that, לאן I הנרטיב just הולך. want to ולפני reinforce שהוא again רק רוצה שוב לומר why I personally believe this understanding is key למה to הוא what we're מאמין facing. שההבנה הזאת היא בעצם המפתח Understanding למה like שאנחנו the מתמודדים. principles, mind, thought, consciousness, they're not going ההבנה to של העקרונות של drop in תודעה, and מודעות keep you ומחשבה, by the fact that you know the הם לא רק definitions and tell you exactly what יהיו to do. שם, That's לא not the נבין game we're אותם playing. אם נשמע אותם. הוא What לא the מדבר על זה. principles are going to do אבל are illuminate העקרונות for הם you בעצם מה one שהם of יעשו, two state of minds. The יעלימו state of בעצם mind in which you are מצב making נפשי decisions, שאנחנו laying on your מחליטים back in the החלטות, cave with the saber-toothed tiger clawing at you, or שאנחנו עושים החלטות making the decisions based on what's במקום actually של happening in front of you. כאב ופחד, That או is שאנחנו the עושים gift of החלטות gifts. Everything else is מה already built into the שנמצא system. מולנו ברגע הזה. You're going to כל innately מה know שאנחנו what to צריכים do once you כבר see it. You're נמצא going to come up בתוכנו, בתוך with the המערכת שלנו. response once you're כל presented מה with שאנחנו צריכים the incident, experience, whatever יגיע you want to אלינו call it. בזמן And so it's just שזה קורה, all יגיע the לנו things Marina בתשובה pointed של מה to שאנחנו about מחפשים, understanding כי זה יקרה what באותו helps us זמן, in this ואז יהיה time לנו frame and what את doesn't. ה- Having any את type היכולת of להיכנס super לתוך tight המערכת structure שלנו around the בעצם, way you feel is a bad thing to have תהיה at לנו wartime. גישה לתוך המערכת Because שלנו you ride a בעצם, roller תיתן לנו coaster. גישה לדעת מה The קורה, dynamics change. Your לדעת moments איך of safety להתנהג, have to be a little bit more celebrated. And מה they may be מה shorter שיש or לנו fewer באותו in רגע. between than what you are normally experiencing. Again, that understanding of the principles ההבנה just helps me שהעקרונות make בעצם sense of that. עוזרת לנו
That in one minute להשתמש I could be בהיריון hugging הבריא שלנו, a שברגע colleague or a אחד friend. The אני next יכולה minute I can be לחבק crying, חבר, mourning the loss of ואני someone that I just heard about. ברגע אחד That's אני part of יכולה the experience that you all are להתאבל currently על in. חבר או על מישהו Doesn't make it שעכשיו right or איבדתי. wrong. Again, not זה speaking לא to אומר שזה condoning it. נכון או לא נכון, It's just what it is right now. זה אומר זה פשוט אומר, זה And מה so שקורה for עכשיו that, ברגע as הזה. Marina said, אז the best navigation for anyone, הדרך הכי טובה לנתב, especially for the leaders לנתב we are helping support עד and put out to help למנהיגים people through this, עכשיו, it's going to be the שאנחנו love. עוזרים לאחרים בזמן הזה, Because we know ultimately at the deepest אהבה, level, that's what's going to change the אהבה consciousness עמוקה, היא זאת שתשנה את Now and going forward. and going forward. התודעה ואת המצב ההכרה Go שלנו, ahead. גם עכשיו. I want וגם to bring back to the בעתיד. table something that Derek Mason mentioned yesterday. היא רוצה להביא חזרה said, לפה משהו שדרק Love מייסון makes you אמר. remember who you are. הוא אמר, אהבה מזכירה לך את מי שאתה. When we are in אהבה fear and מזכירה לך את מי panic שאתה. and כשאנחנו worry, בפחד we ובפניקה, are prone to do things that בדאגה, are not aligned with who we are. אנחנו עושים And דברים that will make us then שלא, wonder, how on earth could I do that? הם לא How on earth קשורים למי was that שאנחנו. even possible? It's just because you forgot who you were for a minute. Or an לרגע hour, or a שכחנו day, מי or a שאנחנו, week, שהיינו or a בפחד, month. לזמן, מה, But לחודש, love לשבוע, שכחנו מי will שאנחנו, help you remember who you are נהגנו בצורה הזאת, and אבל act from אהבה there. תזכיר לנו את מי שאנחנו, And it is important to נפעל משם, keep pointing to the וזה חשוב on the longer term. שנמשיך What can help להצביע this? לכיוון הזה, What can help וגם conflicts in the לאורך long זמן, term? מה יכול Not לעזור only now. לקונפליקטים It לאורך is זמן, not. לא רק עכשיו. It is not only about that. זה לא רק, אנחנו לא And so מדברים רק yes, על הזמן של remembering עכשיו. who we are, in essence, לזכור מי שאנחנו changes the narrative בטבע and המהותי שלנו, changes the options משנה את and הנרטיב, changes the actions. ומשנה את האופציות, ומשנה את התגובות שלנו And I reinforce you, למצב. Marina, with the language. ועם And I השפה שלנו reinforce you בעברית, ג'ני with the understanding. Can you reinforce the תרחיב. understanding? Yes. Repeat. The word understanding, המילה הבנה, wisdom, insight, and חוכמה, building בנייה, something new is בנייה של משהו the same חדש. origin. Havana, כולם על אותו, יש להם את אותו Bina שורש. is wisdom or בינה זה חוכמה, wisdom. Tvuna is also wisdom. תבונה. Tovana is insight, having a new idea about something. And the word bnia ובנייה, is building something new. גם לבנות משהו חדש. אז תובנה, The opportunity to build something new האפשרות is לבנות coming משהו from חדש, understanding. מגיעה How simple. מהשורש של הבנה. It is a response from a deeper פשוט. place, not a reaction from the automatic מקום עמוק יותר, impression תגובה ממקום אוטומטי. of a saber tooth clawing at you. That state of emergency and tension. כשאנחנו, And Jenny, in military operations, there's one point of the operation when it starts that everybody is hoping for. And that's the one where you drive back into במצבים the safe zone altogether. בצבא, שכולם And מחכים I never paid attention לתגובה הזאת, to היא now of what actually שכולם happens there. חוזרים למקום הבטוח. Like I just כולם was just חוזרים in it למקום myself, הבטוח, כולם happy to be מחכים there. בזמן הזה, But שכולנו חוזרים now, in בזמן hindsight, הבטוח. I can actually see כשהוא what's מסתכל happening. אחורה, What's happening is what הוא Marina לא talked about. חשב על When מה we get back קורה safe, בזמן הזה, שכולם חוזרים we know למקום we're not הבטוח. in danger אבל anymore. כשהוא מסתכל אחורה, So that power of thought שאנחנו starts going.
מגיעים כולם And למקום because of the בטוח, way we've learned כבר to אין use סכנה. that power, ובגלל we tend to שאנחנו go back and look למדנו at להשתמש and בכוח create הזה fears from what we של just went through. החשיבה, אנחנו But what יכולים להסתכל happens אחורה in wartime, at ויוצרים least for פחד the units I was in, בזמן שהיינו בו. is when we got אבל back, בזמן של מלחמה, we didn't care about that before. כשאנחנו We started looking at what do חזרנו, we do now to avoid it next time. אנחנו לא חשבנו על מה Where do קרה we put things שם. in place so this is not our experience אנחנו again? חושבים על מה It קורה was פעם like הבאה, the moment כדי we came ללמוד back יותר into טוב. safety, ברגע all of שחזרנו that למקום high בטוח, intensity that we had, כל we used it to הרמה look הגבוהה toward הזאת של valuable solutions that we האינטנסיביות, want to continue saving הם our השתמשו lives. בה You didn't כדי use it to backtrack. לראות איך הם You didn't יכולים use it to לנתב את scare זה ourselves לחיים with what we שלהם, had לא actually השתמשו already בזה, got through. להפחיד את Like if עצמם, I sit and tell you the stories השתמשו of בזה כדי shootouts and things, לתת that would לעצמם probably scare you, but I'm ללכת telling בדרך you הזאת from the קדימה. safety of my home. הם יכולים, So I shouldn't feel הוא the יכול same way לספר as I did סיפורים, being in those שהוא shootouts. יכול להיות במצבים And so מאוד מאוד that safety, מפחידים, that כשהוא moment, again, it בצבא, happened very, very אבל far and few between, or few כשהוא and closer מספר את together הסיפורים האלה, during הוא יכול wartime, לפחד but גם מתוך it may just be הבית 5 שלו, minutes during the day that you have אבל to take a deep breath ה5-10 and think דקות about האלה the באמצע next היום, step for שאנחנו you and יכולים your family, or who you're לחשוב responsible על for. מה הצעד הבא And then בשבילי, you're back into בשביל המשפחה responding and שלי, protecting yourself. ואז אנחנו בתוך Okay? מקום של תגובה But it's והבנה understanding that this is going ובטיחות to be a לגבי ride עצמי, and you're okay the להבין entire שזאת ride. הולכת להיות מסע, כמו It's not רכבת הרים כזאת, any of these אבל experiences, אנחנו as נהיה awful as בסדר they are, לכל אורך המסע הזה. you're still okay, החוויות האלה, especially if you're כל הקושי להם, hearing us. אנחנו בסדר. You may have an experience אז of הוא a מקווה loved one that has שאנחנו passed. You may have an experience of a נשמע colleague, or your את מה שהוא אומר. particular אנחנו city אולי, may be under יש לנו את attack itself. החבר I get it, man. שנפגע, I do. או איבדנו מישהו, But או if you שהעיר שלנו have היא תחת התקפה. the wherewithal and the תבין את זה. ability to be here now to hear what we're אבל saying, אם יש לנו את this is היכולת the להיות best כאן thing you can do for ולעכשיו, your chances to survive. להקשיב, זאת תהיה הדרך Because we הכי want to טובה help you get yourself into a state of mind להעלות את that הרמה allows של you to see הנוכחות every option available for safety שלנו, possible. להיות כאן עכשיו ולהקשיב, Every chance you get to see להיות במקום a בטוח. little bit less suffering. בכל So רגע שאנחנו in your יכולים לראות in your פחות, comment about reinforcement, I would say things like this: staying in the conversation, having a something that במקום של פחות סבל, actually מה stands שיכול as the לעזור לנו reference point זה for when I get להישאר overwhelmed, בשיח, I can go there to calm שכשאני down. נהיית מוצפת, אני יכולה ללכת, And לחזור when I לתוך calm השיח down, הזה what של we call הבריאות, it a command center. להירגע, A command להירגע. center sits in, it's the מקום safest בטוח, spot inside of המקום the שבו war zone for המפקד us. יושב, And when you need a break, מקום שבו המפקד יושב, you call it return to command. You have to actually ask for וכשאנחנו permission for it. צריכים To איזשהו come from רגע your אחד של spot, הפסקה, to רגע return אחד to של נשימה, command, to down אנחנו off your gear חוזרים and לתוך take a deep breath for a המקום second. של המפקדה, You probably look שנמצאת at the בתוך reports again, you עצמנו. probably look at what's happening, and then you gear back up and you go back out into the אנחנו fight. חוזרים לכאן, אנחנו But יכולים what we לנשום, have is a safe zone. נסתכל סביבנו מה קורה, Because we ואז understand at אנחנו some יכולים point לצאת that you cannot carry this cumulative ולעזור amount of ולהמשיך stress when לתמוך, you're כי not יש used to it בתוכנו, every day in יש and day מקום out and make the best בטוח, decisions. בטוח, ששם יש לנו את So היכולת, staying in the conversation is a הבנה reference צלולה, for me. שיכולה לעזור לנו לחזור למקום הזה. אז להישאר בתוך השיחה הזאת של בריאות My תמידית, kids, של my בתוך kids are המפקדה young and they שלנו. are learning to drive. היא And תעזור. Ooh. מרינה driving אומרת, teacher, הילדים שלהם that's scary enough. Eh? The לומדים, driving teacher keeps telling them, if you המורה נהיגה ever תמיד אומר להם, אם find אתם yourself in front of אי an פעם accident, מוצאים את עצמכם you do לפני not look תאונה, at the accident. אתם There you לא go. מסתכלים על התאונה. Because if you look at the accident, אם תסתכלו על התאונה, your system will המערכת שלכם naturally lead you towards היא it. טבעית תוביל You אתכם look around לתאונה. the accident. תסתכלו Because מסביב then your לתאונה. system will naturally guide you אז המערכת to שלכם those היא spaces around it תנתב אתכם that might point to a way out. למקומות מסביב, ולא And למקום של on התאונה. Sunday morning, וואו. when I first spoke to Yael ביום and ראשון Jenny, שהיא דיברה עם ג'ני ואיתי לראשונה, they were sharing how הם
שיתפו, hopelessness שיתפנו creeps איך in em, when you are seeing ייאוש these horrors and מתגנבת hearing these horrors כשאנחנו and the media is שומעים את מה שקורה throwing במדיה, them back at you רואים את on מה your שקורה, face 24/7. צוחקים אלינו 24 And שעות, I כל told מה them that שקורה I remembered במדיה והתקשורת, והיא אמרה שהיא זוכרת Mr. Rogers' quote שזה שהוא that פסקה when he ממיסטר was רוג'רס. little and he would watch the news on TV or hear the news on the radio כשהוא היה ילד and he קטן הוא would feel שומע hopeless, את his mother would tell him, look for the helpers. מקשיב לרדיו ושומע את הייאוש, ואימא שלו הייתה Whenever there is bad מחפש things going on, את there's העוזרים. always the helpers around. כשדברים קשים Look for קורים, the תמיד helpers. יש את And העוזרים that ואת way you העוזרים. will find hope, you חפש will אותם, find ובדרך הזאת ideas, אתה תמצא תקווה, insights תמצא on רעיונות, what to do, ואתה תמצא not just the לגבי horror and the hopelessness, לא רק but the hope הכובד and והקושי the possibility. והייאוש, אלא גם את התקווה ואת האפשרות. So in a way, that is a way of אז staying in the conversation בדרך as well. אחת, זאת Staying עוד in the דרך conversation להישאר בתוך השיח הזה of של how the ההצבעה, human mind operates בריאות, and works is a way איך of looking for help, but ההכרה looking for the האנושית, helpers as well. המצבים And הנפשיים שלנו, taking ההכרה שלנו, responsibility for your הראש own שלנו, state of המיינד mind שלנו and עובד. placing yourself there in איך that אנחנו יכולים state. לקחת את האחריות הזאת, And from that state, you לשים can את then עצמנו בתוך respond from a המקום הזה deeper של place and actually help. החוסן המולד בנו, הבריאות It requires, though, שנולדה, שיש לנו to בתוכנו. אבל leave זה דורש judgment and fear להשאיר שיפוט out the door, ופחד מחוץ לדלת. even for a while. זה דורש להשאיר את האשמה והפחד Even if בזמן, it's just the 5 minutes of your day that you have. גם אם זה ל5 דקות. You take responsibility for your own state of mind. אנחנו לוקחים אחריות למצב הנפשי שלנו. And אנחנו not לוקחים to אחריות על המצב not to הכלכלי שלנו. compare conflicts in a sense to like וגם this, לא but there was um, one particular thing that happened when we set up one of these for the Russian-Ukrainian community. לא When that להשוות, conflict happened, לא להשוות and I'll never forget Masha מצבים. telling us how זוכר a Ukrainian family במלחמה had taken באוקראינה, in some Russian soldiers, שמה שסיפרה שמשפחה אוקראינית and that kind of הכניסה story חיילים רוצים לתוך kind of riveted הבית through שלהם, the conference אירחה because it אותם, was like, wait, what? It was exactly ואנשים what לא we הבינו were את זה, איך talking זה יכול about. להיות שמשפחה אוקראינית This loving, הכניסה this לבית lack of שלהם, judgment, אירחה חיילים this רוסים, openness that אבל helped היכולת הזאת לא that להיות בשיתוף, particular community get over the עזרה incident. לקהילה הזאת The us and them להיות thing is מעבר very למקרה הזה, dangerous right now להבין מעבר למקרה הזה. because we don't know who's us and we don't know who's them. And so המצב I don't יכול typically להיות like playing in that lane מסוכן כרגע, personally. כי אנחנו לא יודעים So I כשאנחנו just מדברים על מי err הם on the ומי caution of אנחנו, staying with זה what מצב human לא beings טוב need. להיות בו. And human אז beings מה need to שאנחנו feel יכולים loved, לעשות כרגע supported, and זה they need to feel לשאול safe. מה Period. בני אדם צריכים עכשיו. I'll do as much of that as I can, זה and מה then שהם I'll see צריכים, what זה the result אהבה is after the fact. וביטחון. But I know אני 100% אעשה את for זה a fact, כמה שאני I lived it. יכול, Creating כמה enemies שאני יכול. because of the actions of לא someone יודע בעצמו שהוא else, עשה, it בעצם הוא leads יצר to suffering. אויבים, הוא יצר הרבה אויבים. I could find fault זה רק in so הוביל many אותו countries that I now speak in on love and peace for לסבל. what I understood or didn't ועכשיו, understand before אחרי now. שהוא מבין יותר על I had hard איך time going on החוויה הזאת vacations נוצרת, because I was על still שהוא trapped באמת, in הוא this judgment מדבר על about other ההבנה הזאת countries and things like that. בכל העולם. Like now I just שהוא see the היה people. תקוע בתוך So הסבל. if you find yourself having to עכשיו, create an us and them, שהוא, the us is going to be עכשיו us who כשאם love אתם מוצאים people, את who עצמכם want to help, עם and ההם those who don't. ואנחנו, That's the only thing we're זה looking for. מי זה אנחנו And והם? some of them may not wear the אנחנו same הם colors האנשים as we שאנחנו wear or wear the רוצים same or לעזור live under the same ורוצים flag לאהוב, that we live under. וכל השאר הם לא אנחנו. But it's us who want to show love and compassion אנחנו רוצים during a time like לראות this, אהבה and there's those who don't. וחמלה כלפי Find אחרים those who בזמן want הזה, to do what you do. ויש כאלה שלא. ואנחנו יכולים ללכת ולמצוא את האנשים האלה שרוצים לעשות כמונו, להציע את The only way האהבה we change the world. והחמלה. זאת הדרך היחידה שבה אנחנו
משנים את העולם. I think it might be time for a break. Jenny, you had said Yeah. the hour. Yeah. We will take a short break for 10 minutes. We will אנחנו come back עכשיו הפסקה at על 10 דקות. 6:05 and we נחזור will have בשעה sharings 6:05, and questions. And וכל אחד שיש לו if you שאלות, want, you can take שיתופים, time to have אנחנו something nice תיקחו איזשהו זמן לקחת to הפסקה drink רגע, or do what you need. לשתות משהו, למתוח את just הרגליים. when we will come back, start אנחנו נחזור, writing us in the chat and we will תתחילו read לכתוב loud כאן questions for Marina בצ'אט and Rob. השאלות שלכם, ואנחנו נשאל את And we're השאלות waiting שלנו for you מרינה at ורוב. 6:05. אנחנו מחכים לכם Thank you so much. עוד 12 דקות Thanks, ב-6:05. Thank you. Hello, everybody. Welcome back. כולם, ברוכים הבאים, עם השרים. So, slowly we'll gather in again. לאט לאט אנחנו ניכנס And you ונשוב, can נתיישב, write us in the chat, how are you? יכולים לשאול, What did you hear? לרשום What made בצ'אט, sense? פה בצד I שמאל like that למטה. question. How are you? נשמע הגיוני. Yeah, most definitely. Yeah. איך אתם? היא אוהבת את השאלה הזאת. Yeah, איך אתם? מה שלומכם? מה שלומכם? what made sense? אם רוצים לשמוע, מה נשמע הגיוני? I will wait for the questions to come up. נחכה שהשאלות יעלו. I remember that when I was a participant in Masha's program, זכרה שהיא when the הייתה war started in Ukraine and משתתפת Russia, בתוכנית של משה, כשהמלחמה התחילה I באוקראינה, had a question that maybe ברוסיה. הייתה לה שאלה שהיא, maybe people have right now, so I will bring יכול it להיות in להרבה אנשים יש in a עכשיו, while. אז אני תביא את השאלה הזאת. And the question was, היא תשאל עכשיו. I just heard the question, so I will just repeat the question as it was. היא Why do תחזור על people השאלה כמו שהייתה. doing painful למה things to אנשים other עושים people? דברים How can I כואבים understand לאנשים that? אחרים? איך אני יכולה להבין את זה? I think, Jenny, the understanding רב, אני piece חושב is just to know that שההבנה של any human being שלום is היא going ההבנה to act שכל בן אדם based on the הולך level להתנהג of thinking they have at that moment, מתוך no רמת matter what it is. ההכרה או המצב הנפשי שהוא נמצא בו Can you באותו just רגע. Yeah, לא משנה it's not so much what they מה קורה, do הוא תמיד יתנהג that מתוך המצב you're trying הנפשי to שנמצא בו. reconcile with. זה It's לא the מה שהם sheer עושים, nature that the truth שאנחנו of the מנסים human להבין. זה experience מה is that שנכון בחוויה every human האנושית, being שכל בן אדם is using their gift of thought משתמש at that moment משתמש the best way במתנת they know החשיבה how, שלו באותו given רגע, what they understand בדרך about הכי one, טובה who they are, שהם יכולים. and two, how that לפי plays איך into, שהם the מבינים world. את מי שהם, If ואיך you know or הם you משתתפים remember בחיים. that אם you are connected to אנחנו זוכרים the universal intelligence that שאנחנו created all מחוברים life form, certain things are לאהבה hard האוניברסלית, to get להכרה yourself up to do, האוניברסלית i.e. harm של someone else. העולם. If you אז think כשאנחנו זוכרים את זה, אנחנו לא יכולים you think, לפגוע okay, even באחרים. better example, I'll just make כשאנחנו again חושבים, another personal story. או In רק the לשתף United States, בסיפור אישי. I think it was last year or year before, I בארצות can't even הברית, remember the time frame.
there were some people לפני who בערך שנה, stormed our capital, היו the אנשים capital of the U.S., the United States of America. שנכנסו And a לוושינגטון lot of people ופשוט reached out to me about that as a military member and הרבה asked me what I אנשים thought. נכנסו בתור בן And אדם my צבאי, איך answer זה יכול was, להיות שהם נכנסו ככה לתוך if I really thought הממשל my האמריקאי? country was being והוא stolen שאל from me, שאם הוא באמת חשב those actions they did שגונבים make את sense. המדינה הזאת ממנו, I do not אז agree, התגובה nor הזאת do I היא condone הגיונית. what they הוא did. לא תומך But if I במה שהם thought עושים, my או country was מסכים למה being שהם עושים, stolen, אבל אם הוא that חושב, אם בן makes אדם sense חושב to do. שגונבים לי את The המדינה problem שלי, was that that's just wasn't a אז זה truth for נשמע הגיוני everybody. It's לעשות. personal truth, not a אבל מה universal truth. שבאמת, And so I מה think that שקורה זה for לא that, באמת we're only נכון trying to always לכולם. reconcile זה לא אמת with the אוניברסלית, זה fact רק that מה שקרה this לתוך gift of thought we have, בן אדם בתוך you ההכרה can שלו. believe something that's not אז true and run שאנחנו wholeheartedly with it משתמשים, and שאנחנו through משתמשים pain, cause pain, שאנחנו משתמשים but it's not, במתנת החשיבה שלנו for בצורה me, מעוותת, it's אנחנו more of יכולים a, ליצור you're just כאב, not aware that that gift can be used differently אבל than it אנחנו is לא you have an מודעים intent to really hurt people. שהמתנה הזאת יכולה להיות, אנחנו יכולים להשתמש בה בצורה אחרת, לא פוגעת. I heard היא Jack לא, Pransky say זאת something לא the other day המתנה, that זאת לא הסיבה speaks to שיש what לנו you're את pointing המתנה to. הזאת של And חשיבה. זאת לא he הסיבה says, שיש לנו. you will be stuck with it for as ג'ק long as פרנסקי it אמר looks את זה real to בצורה you. הזאת. Mhm. אנחנו נהיה תקועים עם So זה if something is looking real כל to עוד you, ה- for as זה long נראה as it אמיתי בשבילי. does, ככל שזה נראה it will אמיתי make בשבילי, sense to act one לכל way. הזמן הזה שזה נראה אמיתי, זה יהיה הגיוני להגיב Now, לזה. if we want to really, really, אם אנחנו really באמת, simplify באמת, באמת רוצים the answer to that question, לענות על התשובה הזאת בפשטות, because they are buying the story. Mhm. זה בגלל שהם קונים את They are הסיפור. buying the story of who they הם are and קונים who they את have been הסיפור and who the others are and של who the מי others have שהם been. ושמי הם היו And so this ומי האחרים, looks real. ומי האחרים, And so this אז זה נראה makes אמיתי, sense. אז זה נשמע הגיוני. Now, when the להתנהג other בצורה one הזאת. is עכשיו, buying the story and acting from there, כשמישהו it is רואה את very, הסיפור very ומתנהג easy for me בתוך to המקום buy הזה, into the story זה and מאוד act קל according to לי it. גם לקנות את הסיפור ולהשתתף And בסיפור what we are ולהתנהג משם. pointing to here is something completely והמקום different. שאליו אנחנו It's מצביעים זה not מקום buying אחר into the לגמרי. story your mind is זה telling לא you about who להיכנס you לתוך are, who they הסיפור, are, who להאמין you have been, לסיפור who they have been, לגבי מי הם ומי הם היו, למי and אנחנו then ומי אנחנו. justify לא המקום. with ואז בעצם להצדיק your actions. את התגובות What we are שלנו pointing מהמקום to הזה. is going המקום שאליו beyond אנחנו that מכוונים story, הולך as מעבר real as it may be looking לסיפור to הזה. you right now. לא משנה כמה Letting אמיתי it זה go. נראה עכשיו. מעבר Going לסיפור הזה. beyond that story. לרגע לשחרר And like Rob was saying, not וללכת to my personal למקום truth or שהוא their personal מעבר truth, but to לסיפור a הזה. completely Completely different. new למקום realm שיש בו אמת in which אוניברסלית, my במקום אחר truth and your לגמרי. truth and my justification and your שלא, justification זה לא מקום don't של האמת stand שלי או ההצדקה שלי או שלך anymore. או שלכם. זה מקום And we're not מעבר, saying it is easy. לפני כל המקומות האלה. My God, it's not אנחנו לא easy, אומרים שזה It's קל but not easy. להגיע למקום הזה. זה When פשוט, everybody's needed, אבל Jenny. זה לא קל להגיע Can you למקום הזה, simply שהוא מעבר. unpack a little bit האם the בפשטות את truth יכולה of who לפרק we are? קצת את Because האמת most of the של people here, מי שאנחנו? it's the כי first רוב time they hear האנשים about כאן, זו mind, פעם הראשונה consciousness, and שהם thought. שומעים על ההבנה הזאת, על תודעה, We're already מודעות going to say ומחשבה. something, Rob, so go for it. You got me. אז תפרקי לנו קצת על מה את מדברת, לאן את מכוונת. The easiest way for me to try to make it make sense in a הדרך הכי simple פשוטה, term. שאני יכול Most military להכניס קצת units היגיון לכאן. have two kinds of רוב forces. היחידות You have a conventional הצבאיות, or יש להם traditional force, which they follow guidelines, the rules יש יחידה that do, שבעצם you know, הולכת they לפי appear to the public. They're very חוקים, front facing. נראים There's בציבור, a little bureaucracy with it. It's יש got to be בירוקרטיה, right. ביחידות And then אז אתם there's צריכים להיות special צודקים, forces. יש And יחידות special כאלה. forces
you don't ואז really יש see, יחידות מיוחדות. you don't really get to talk to. אותם אנחנו לא באמת But you רואים, know the הם difference when מוסתרים, they play אנחנו לא in the יכולים war, לדבר איתם, because אבל אנחנו conventional יודעים את ההבדל forces כששני prepare for הסוגים certain types of של war. היחידות האלה A war may come from the מציעות north, a עצמם war may come from the במלחמה. east, a war may אנחנו come from the south. יכולים לראות שמלחמה Special מגיעה forces מצפון או just מדרום, train אבל היחידות what המיוחדות eliminates האלה, threats. הסמויות, And so, knowing the אלה truth of who we are, most of שמפיגות את us הלחץ. typically אז כשאנחנו respond יודעים conventionally מי שאנחנו, or אנחנו כרגיל traditionally to מגיבים things, בצורה רגילה, the כמו judgment, היחידות הרגילות. the creating of us versus them, הפשטות, the needing to השיפוט, connect with somebody else to agree with my point of this. הצורך הזה What we're offering as a שמישהו model יסכים איתי, is for our communities מה to שאנחנו become מציגים special forces. לקהילות There are שלנו, about 4 things in זה Raw להיות book יחידות that clear that conflict. מיוחדות. זה מה Unconditional love, שאנחנו מציעים לקהילה. בתוך peace, רב יש lack אהבה of אינסופית, judgment, and a שלווה, strong awareness of who you are. חוסר When you בשיפוטיות, have those, and when your team operates from those, והבנה what's עמוקה in front of יותר you don't של seem מי as שאנחנו. scary. כשאנחנו מבינים את What's in הדברים front האלה, of you doesn't seem as מה overwhelming. שבפנינו What's in front לא of נראה you, מפחיד, הוא לא מציף. you know, מה tends שמולנו, to be experienced differently if you don't forget those things. אנחנו But חווים if I אותו stay in the בצורה אחרת conventional כשאנחנו לא or traditional שוכחים way את I've מי been שאנחנו. learned to, אבל אם you know, אנחנו deal with מתנהגים other כמו human היחידות beings, הרגילות, it's to take אנחנו offense, it's to לא be a יודעים victim, להתמודד it's עם to האנשים whatever it לידינו, is, אנחנו and נהיים, attempts to make myself feel better, but it is ultimately going to כדי hurt the להרגיש טוב, situation or the אנחנו experience. נהיים So the true nature of who we are is בפחד remembering ובשיפוטיות, we're unconditional ואז love, אין לנו את היכולת הזאת we're resilient. להתמודד עם מה And the שמולנו. more מי awareness you have שאנחנו of זה that of yourself, אהבה טהורה, the best opportunity חוסן you got for the נפשי. experience that you're going to face. וכשאנחנו Again, זוכרים שזה I מי don't know שאנחנו, what the result will אז ultimately אנחנו be at יכולים the end. להתמודד I can't speak to הרבה that. יותר טוב But עם what I מה can speak שמולנו. to, if there is אנחנו a לא יודעים מה way תהיה התוצאה, to move through אבל something, your כדי best לעבור possible way משהו, of moving through it הדרך הכי is טובה going to be לעבור את you זה, going through it היא from the space שאנחנו of love, ניגע peace, במקום הזה בתוכנו של lack of אהבה judgment, and a strong ושלווה, self-awareness. חוסר שיפוטיות והכרה מאוד מאוד עמוקה על מי שאנחנו. ההבנה הזאת מכוונת לשם. Somebody asked מאיפה me אנחנו privately, מגיבים? what about danger? Well, danger is מישהו danger. שאל את ג'ני, You'll deal with מה danger. אם בזמן Like סכנה? at אז no הוא אומר, point סכנה? בזמן סכנה. does anyone בזמן in סכנה, danger not know what to בשום do, even מקום though, מסוים, again, בשום another, זמן מסוים, בן in אדם Rob's שנמצא opinion only, בסכנה, another הוא fallacy לא יודע מה is, לעשות. well, not fallacy, but בזמן another של way we've been סכנה, taught that people fight, fly, or freeze. I שכשאנשים can't remember נלחמים, Fight, all of them. flight, freeze. Okay. fight, flight, Each one freeze, of those is an העמוד הזה, action. כל אחד מהם, Each one of בזמן those סכנה, is a אנחנו יודעים response, איך להגיב. כל אחד מהם היא albeit תגובה different. למה Each שקורה. one is בזמן their own סכנה, response. So what כל that אחד says for יודע איך me להגיב בזמן הזה. is that nobody אבל really needs to know what to do in danger אף because אחד לא we באמת do צריך what we לדעת do מה לעשות as בזמן soon as סכנה, danger כי happens, בזמן no matter סכנה what. אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים No בזמן matter הזה. what. אנחנו לא באמת צריכים לדעת מה לעשות. You can think of it as many times אנחנו as you יכולים want, but לחשוב על זה it's probably going to be different כמה when פעמים שאנחנו you have רוצים, to face it. אבל בזמן סכנה, שאנחנו נהיה מוצגים בסכנה And so danger is danger. עכשווית, Now אנחנו נדע fear, איך להתמודד עם that's זה. totally different. עכשיו, I might סכנה need זאת to סכנה. call Dickin and call Derek and help פחד them, you know, זה let them משהו help אחר. me through fear. פחד זה But משהו אחר. danger, our אולי הוא system is יצטרך set up for להתקשר that למישהו, להתמודד עם instinctively. הפחד. אבל בזמן סכנה, המערכת שלנו, יש לה תגובה אינסטינקטיבית, Did that answer the question? אינסטינקטיבית You can להגיב message him back privately לסכנה. to make I sure. hope. פחד זה משהו אחר, אבל סכנה, I think there was fear that if I will יש love לנו, and understand, and danger will היא come, חשבה שאולי I will not know what to do. אם אני אהיה No, I בזמן disagree. פחד, You שאני אהיה will know בפחד, exactly אני what to אבין do. ואני אדע מה לעשות, ואז
אם אני אהיה You will know בסכנה, אני לא יודע exactly מה what to לעשות. do. Because אבל that's the best state of mind עתידי you ever בדיוק have מה to לעשות. operate from. כי אם אני It's the אשאר most optimum. שלווה, It's the one that's וזה connected to the המקום most הכי resources you אופטימלי have available as a לדעת human being. מה לעשות, אני מחוברת It לכל pulls together המקורות שיש לי all of your לעזור לי networks at the same time. כדי לנתב את כל מה שקורה מולי. It is זה עוזר לי, It is כל the המערכות universal שלי key. מתחברות It בתוך המקום unlocks your הזה. זה greatest מפתח potential at facing אוניברסלי something. You know, if you שבעצם were going to פותח את train for כל a fight, היכולות שלי what we're להתמודד sharing with עם you gets you כל in that best position you ever מלחמה got a שקורית, chance of winning עם it. כל, Again, I don't know the result at the end, whether עם you כל come out מצב with your hands victorious שנמצאת or בו. not. But הוא if לא you got יודע a shot, מה if you got a יקרה shot, בהמשך, it's going to be אבל with this אם understanding. יש לי אפשרות, ואם יש לי, אני רוצה לתת לעצמי צ'אנס, זה יהיה עם ההבנה הזאת, שאני מגיבה מתוך מקום של שלווה, יש לי Someone said to את me once כל that החוסן, fear is a lack of understanding. כל Like that. האינטליגנציה. I don't know if that is always true, but there's something אני לא in יודעת אם זה there. תמיד נכון, אבל יש משהו כאן, You know, if you believe that שאם thunder is אנחנו the מאמינים anger of the gods, that's scary. שברק זה הפחד של אלוהים, But if אז you gain מפחיד. understanding around what אבל אם thunder אנחנו is, מבינים שברק there הוא, is no reason to שאנחנו fear. מבינים מה There זה is still ברק, danger. אנחנו but לא usually מפחדים it's מזה. exactly the same עדיין before the יש סכנה, understanding and after. אבל לא פחד. But your זה state יכול of להיות, mind is completely different. אבל המצב And so what הנפשי שלנו occurs to לגמרי you שונה. to deal with thunder is אז completely different. מה Suddenly, שהגיוני לי לעשות sacrificing 15 כשאנחנו virgins מגיעים doesn't make sense. לסכנה הוא לגמרי אחרת. לפתע להקריב 20 So what we are שאלות pointing כבר לא to הגיוני. is the מקום שאליו possibility אנחנו of מצביעים, understanding היא האפשרות להבין yourself and how you את work, עצמנו yes, ואיך אנחנו but עובדים. in understanding אבל yourself and how בתוך you work, הבנה של you עצמנו ואיך understand the אנחנו other עובדים, and how they are אנחנו working, how מבינים they are גם את operating, האחר ואיך הוא עובד, how their ואיך הוא minds מתפקד, are operating in איך real time. המצב הנפשי וההכרה שלהם פועלת במצב And נתון. so other things will make sense אז דברים אחרים from יהיו understanding, הגיוניים, even if the danger is תוך still there. הבנה, גם אם הסכנה עדיין נמצאת שם. Jenny, you know how, and I'll use you, Jenny, so that everybody can kind of see. ג'ני, את יודעת, You know how when you got a איך lot on your mind, you miss certain כשיש things. לך You're like, oh, I הרבה, didn't even see the exit. You know, I missed my exit. שהמצב Or, oh, שלך, I passed הראש by שלך מאוד the מאוד door מלא, I was supposed to את go into or something like that, את right? מפספסת את הדלת שהיית That's אמורה all we're להיכנס saying. בה. That the זה people כל who מה שאנחנו inflict אומרים, harm שהראש on שלנו others מלא, have so much going on שיש לנו כל that they're כך הרבה missing התעסקויות בתוך הראש שלנו. moments to see אנחנו that they're just מפספסים like את all of us. הרגעים לראות They're שהם missing moments to get פשוט בדיוק underneath the narrative that they're believing מפספסים and see that they're connected to this לצאת שנייה universal מתוך intelligence of life like הנרטיב every other שהם human being. נמצאים בו, And שהם so when I גם בעצם understand that, מחוברים I play the game much differently. I'm not playing at their actions. I'm playing at their לאינטליגנציה state of mind. הקוסמית For שאנחנו someone to כולם harm חלק another ממנה. individual, they have to be either hurt themselves, angered, אז כשהם נמצאים felt בתוך המצב lost הזה, or not הם heard, כנראה felt אבודים, victimized in some way. And when you collectively add those הם together, בעצם אבודים, that would cause והם them to go do things to be קורבנות, seen, to be heard, וכשהם to have their נמצאים בתוך voice מקום כזה, אז recognized אי אפשר amongst what would be considered societal voices. להיות, So I understand that. Then I'm אז playing the כשאנחנו game מבינים of what שהמקום makes הזה, a person שאנשים נמצאים במקום כל get כך out of נמוך וכל כך judgment. What רחוקים makes a ממי person get שהם out באמת, of victimness? What makes a person get out of מה גורם לבן hatred אדם or לצאת anger or ממקום של whatever? קורבנות, A ממקום loving של and שיפוט, supporting ממקום environment, של כעס an ופחד, environment that doesn't have judgment, מקום שיש בו an סביבה לא environment that's שופטת, peaceful and סביבה albeit בטוחה, different סביבה allows them שלווה, to express their experience for them to see וסביבה the error in שמאפשרת it for להם themselves. I know I'm להתנהג slowing בצורה down. I'm אחרת, slowing down as best I כדי can, שהם y'all, for the יוכלו interpretations. I'm sorry. Uh, but yeah, לראות מי that's הם why we באמת. played this game this way, in a sense. אז לכן אנחנו Is we won't ever be able to משחקים control ורואים another את human being's את actions. החיים בצורה אחרת. But if we can get them to see what we see,
they'll control their own בגלל actions. שאנחנו נוכל You see לראות את מה שהם רואים. the responsibility in what Rob is saying. האחריות, היכולת להגיב. When you recognize that את the other האחריות, is acting from היכולת להגיב. a place of victimhood, כשאנחנו מבינים anger, שאחר judgment, etc. מתנהג ממקום של קורבנות ושיפוטיות וכעס, Why would we want to get in למה שאני that ארצה same state of mind? להיכנס לתוך המצב הזה? כשאנחנו רואים שאנשים מתנהגים מתוך המצב הזה, למה שאנחנו And נרצה fall doing exactly what they are להתנהג doing. מתוך המצב הזה ולעשות Marina, I just got a בדיוק מה message. שהם עושים? There are some people on the call who are receiving notifications now. Here's what I need רב you to do. אומר At every שכרגע cost, יש protect אנשים פה yourself. בשיחה If you need to שמקבלים go get into a shelter at this moment, that's what you do. הודעות להיכנס לתוך Take all למצב, precautions to למקום יותר protect בטוח. yourself at this moment. This is אז a הוא אומר recording. כרגע, We will have it up תלכו on ותהיו available on במקום YouTube בטוח, for you to לכו view at a later תעבירו את time. עצמכם למקום But if בטוח, you are receiving אבל אם notifications אתם עכשיו or מקבלים מידע, experiencing some indirect type חווים fire, I need you to really take safety. סכנה, אז Again, doesn't תלכו mean you're going to למקום be בטוח. in that זה לא protective אומר state forever. שאתם תהיו It בתוך just מקום means for this moment, this is what we לא need to do to בטוח continue. תמיד, אבל עכשיו זה מה שאנחנו צריכים לעשות, להמשיך, ללכת, לשים את עצמנו במקום בטוח. זה הדבר הכי חשוב. The only reason we are talking calmly הסיבה is because היחידה שאנחנו מדברים בצורה רגועה, are in a safe place. היא And בגלל the people who need to go שאנשים to a safe שנמצאים כאן, place, this הם is נמצאים the time במקום בטוח. to respond ו- and go to אם to אתם a safe צריכים place. ללכת Please למקום do that. בטוח, אז בבקשה עכשיו תיקחו את עצמכם למקום בטוח, תעבירו את עצמכם למקום בטוח. תעשו כל מה שאתם צריכים בשביל להיות במקום בטוח. It reminds me of the roller coaster that you were talking זה before, מזכיר לי את הרכבת הרים that שהזכרת מקודם, in a very short distance, בזמן 30 מאוד minutes away, קצר, people are 30 דקות experiencing ממני, אנשים different חווים realities. מציאות מאוד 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 And שונה. in that shelter, ובתוך it's the shelter, and it's הממ"ד there הזה, designed to protect us from וזה explosives and מעוצב things of that בצורה nature. שהיא But remember the state of mind of people inside of that shelter. לשמור Are עלינו we scared? בטוחים מתוך כל So המקרים everything שאנחנו we're נמצאים talking בתוך about המקום comes back into play בטוח in בתוך the הממ"דים. shelter. אז כל מה שאנחנו מדברים עליו Just some שוב smiles, חוזר some גם hugs, לתוך המקום just הזה, some holding בתוך hands הממ"ד. of other people להחזיק next to you. The ידיים, words don't have to be חיוכים, expressed. לחבק. We're all in אנחנו this לא state חייבים together. להשתמש במילים. But that אנחנו will כולנו have a בתוך ripple זה effect ביחד. that sends out a אבל זה resilience in your community that allows you to יהיה stand. לזה אפקט. Every moment you have, every human being you pass by, it's some כל בן eye אדם contact, שאנחנו it's some high עוברים fives, לידו, it's do הוא you need anything? רק Something. ככה להסתכל אחד לשני בעיניים, That's where we כיף make our כזה, impact. לשאול אחד את השני, אתם צריכים משהו. We don't need to get in the ככה אנחנו faces of משפיעים. any of the people אנחנו לא inflicting harm צריכים to make change. להיכנס We לתוך, can make change אנחנו by לא just צריכים loving and לגעת supporting באף those who אחד are שעכשיו receiving נמצא or suffering from במקום this. של פוגע. אנחנו We רק can make impact and change צריכים right להיות עם there. אנשים שנמצאים לידינו, ולתמוך בהם, אנשים We can שרוצים send them ליצור back into שינוי, their או environments with a much לתמוך better state במקום of הזה. mind by אנחנו one יכולים simple hug, לשלוח אותם חזרה עם by one simple show of במצב הרבה unconditional יותר love and טוב, support. במגע And אחד, that could be everything for their family, חיבוק with all אחד, that they're וזה יכול להיות responsible for. הדבר הכי טוב שישפיע על המשפחה שלהם, ועל כל מה שהם אחראים עליו. משהו אחד, נגיעה אחת. I just remembered that I had a car accident 10 years ago, היא נזכרה עכשיו שהיה and לה, innocently, הייתה בתאונה,
We לפני were כמה discussing שנים. with my therapist after the accident. A ואחרי driver התאונה, היא fell asleep and he drove into דיברה עם 3 הפסיכולוגית שלה cars while he was sleeping in 80 על מה שקרה. in a speed of 80 kilometers per ושהוא נסע hour. ב-80 קילומטר לשעה, הנהג נרדם, And after we פגע were בשלוש רכבים discussing שמולו. with my therapist ואחרי היא דיברה עם the הפסיכולוגית שלה, occasion, מה היא I סיפרה went על out המקרה. and I יצאה understood it, I think מהרכב, only 3 days ago. והיא But we were discussing what happened in the accident. And I דיברה על went מה שקרה out. I sat in the בתאונה, car. והיא יצאה, I saw a truck והיא ישבה and I ברכב, didn't היא understand ראתה that 5 minutes earlier I והיא was לא הבינה scaring ש5 דקות myself לפני for an היא hour. הבהילה את עצמה, And the truck that I saw שבמשך שעה היא הבהילה את עצמה, made my והמשאית שהיא mind ראתה, go into היא the בעצם, המשאית שהיא ראתה, בעצם into the sidewalk, pavement, into into a the pavement. bush. היא הבהילה את עצמה, וברגע I שהיא made ראתה את an המשאית accident. הזאת, היא Luckily, הבהילה את עצמה nobody was מהמשאית, there, והיא נכנסה ככה לתוך but המדרכה. I was in a very היא bad state of mind, הייתה במצב נפשי מאוד קשה, innocently. בתמימות. היא יצרה את התאונה הזאת, So כי היא הייתה I במצב נפשי definitely כל כך קשה. understand אז היא בהחלט מבינה how innocently איך בתמימות, from this state of mind ממצב הכרתי מאוד קשה, I saw the truck היא ראתה את המשאית, and I went to the pavement. והיא בעצם הסיטה את הרכב למדרכה, So מתוך פחד. we're just אז- fucking human beings using אז our אנחנו פשוט minds Mhm. in the best way we can. בני אדם, משתמשים You said a ביכולת word ההכרתית that שלנו, hasn't, I don't know if it's been said today. בדרך הכי טובה Maybe that's on purpose, שאנחנו maybe not. But when you יכולים. were talking about אבל believing what you were believing, כשאת דיברת על you used the word להאמין innocence. במה שאת האמנת, Because I don't think any human השתמשת being במילה willfully תמימות. כי אני לא חושב agrees שאף to, בן אדם you know, יסכים באמת believe it if it's causing להאמין suffering. Like I אם don't זה think human בעצם beings wake יוצר up and go, you know, give me כל all כך the הרבה depressing סבל. thoughts I can have today. I'm up for it. אף אחד לא יגיד, Like, I don't תביא think לי we את do כל that. המחשבות You הדיכאוניות, know, אני יכול so if להתמודד עם זה. somebody's believing something that's not true, אז אם מישהו in מאמין my, למשהו again, שלא from נכון, Rob's point of view, ושוב, it's like מהנקודת they מבט want של just רב, as bad as everybody else to get out of that הם mode of רוצים thinking. It's a בדיוק suffering. כמו כולם, It's a pain. לצאת They too מהצורת want to get חשיבה out הזאת. of it. זה כואב, And the things גם they're הם doing רוצים לצאת in מזה. their mind is how והדברים they get שהם out of it. עושים בתוך ההכרה It's no שלהם, different in Rob's זאת opinion הדרך to שבה a הם person יוצאים מזה. we said זה לא misuses drugs. שונה They're trying to escape כשרב pain. הוא מנסה, כולנו מנסים No different than a person לברוח who commits מהכאב physical harm והסבל. toward others זה לא for שונה fear of ממישהו thinking it's going to happen to them שגורם first. לכאב פיזי למישהו, Just trying to שהוא stop the pain. גורם למישהו לכאב פיזי שחושב שזה יעלים את And הכאב so שלו. for us, we אז understand that as their בשבילנו, state of mind. כשאנחנו מבינים שזה המצב We ההכרתי understand שאנחנו that. נמצאים בו, So אנחנו I don't want to מבינים את go זה. inject more pain. אז I don't אני לא want to רוצה take ללכת judgmental להכניס thinking. I עוד don't want כאב, to take anger and אני לא hate רוצה back to להיות them. במקום של That's שיפוט all their וכאב world is consumed ושנאה with. חזרה לעצמם. זה כל מה I want to point שהעולם to שלהם something מלא else. בו. אני רוצה I want to להכווין point to, למשהו אחר. like you said, a new insight, a fresh idea. אני רוצה להכווין לתובנה חדשה, להסתכלות טריה. The second thing I will share about being calm or not calm. I think yesterday I woke up 3 o'clock, understanding my eyes. אתמול התעוררה ב3 בבוקר והעיניים שלה בדמעות. And I'm sad and I'm scared. והיא עצובה והיא מפחדת. And I just put a hand on my loved ones והיא for today. שמה ידיים על האהובים said, שלה
רק להיום, והיא אמרה, I can calm down now, אני יכולה להירגע עכשיו, because for now, that's all I כי have. עכשיו כל I מה have שיש לי, no עכשיו זה idea כל מה שיש לי. אין לי what מושג is going on tomorrow or מה the הולך לקרות them מחר, I heard. או עם הבום הזה שהיא שמעה. I just have now. היא רק יש לה את עכשיו, יש לה רק את עכשיו. But if I will hear the alarm, I אבל will אם definitely תשמע go את to the shelter. הסירנות, היא בהחלט Mhm. תלך למקלט. That is wisdom right there. It is. זאת חוכמה שם, כן, זאת חוכמה. How are you guys? It's okay to say, feel, think, everything. I think we all, I think Rachel has a question. Rachel has a oh, comment or something. wonderful. Thank you for this conversation. It's so תודה beautiful. לכולם על השיחה היפהפייה הזאת. As I'm listening אני and מקשיבה, knowing this understanding, ולדעת something came up את for ההבנה me. הזאת, משהו And I עלה לי, love what you said, Rob. ואני אוהבת You על know, you're את מה שאמרת, either רב, the people who love or the people that can't, או שאתה, or not there. I'm paraphrasing what you said. What came up for me מה שעלה לי is a sense of judgment. זה And I'm sure הטעם that של a שיפוטיות. lot of listeners that are אני Israelis, בטוחה שכל might have האנשים the same שמקשיבים, feeling יכול להיות להם את אותה תחושה that של when I hear that קצת I'm שיפוטיות, supposed to be כשאני the person who is שומעת loving and שאני אמורה להיות understanding, הבן when things אדם are עם אהבה happening, והבנה, כשדברים קורים I'm לנו, feeling judged. אני Or at least מרגישה that was the שאני sense that I נשפטת, felt, that I'm being זה מה judged שהרגשתי, for not being שאני able to נשפטת, be שאני לא יכולה loving, להיות which I במקום am של a loving human אהבה being. I והבנה, mean, you guys שאני know כן that, בן you אדם know. מאוד אוהב, Yeah. But at ואני this מוצאת עצמי moment, בשיפוטיות, I כי אני want כן to בן אדם אוהב, heal. וברגע הזה I אני really רוצה want to, like, you know, how dare you? You know, I להרוג, was איך אתם yesterday, יכולים, I went to איך buy אתם a pair יכולים of לעשות shoes כזה at the דבר. owner of this store is Israeli, הלכתי and I overheard לקנות him talk בושם about what happened בחנות and של what they ילדים ישראלים, discovered. והלכתי I'm not gonna repeat it. לשמוע מהם מה הבנו על And I'm מה trying not שקורה to listen to כאן the בארץ, news. ואני מנסה לא להקשיב And I know that whatever I need to לחדשות, know, it will ואני come to יודעת me. And I שמה heard שאני it, צריכה and then לדעת I יבוא went אליי, on Facebook and I saw that many ושמעתי את זה, posted pictures, ואז photos, הלכתי לפייסבוק וראיתי שהאחיינית שלי and I שיתפה was so enraged. תמונות, And והייתי all I כל could כך do is מוצפת cry. You know, I found myself בכעס, crying וכל several מה times during the שיכולתי day, לעשות just זה crying בכיתי, פשוט מצאתי את from עצמי יושבת despair, ובוכה from, ובוכה. you know, I'm a child of Holocaust survivors, so of הגוש course it הזה, triggers אני a בת של lot of things for me. הורים ניצולי You שואה, know, וזה מסגרר הרבה secondary דברים בתוכי, post-trauma, whatever you want to פוסט call it. טראומה, דור שני של So פוסט טראומה, איך שתרצו לקרוא as לזה. I'm saying that, and I want אז to בזמן get שאני אומרת your את זה, feedback as well. You know, I know אני I'm okay רוצה no עוד matter פידבק what מכם, I'm feeling, אני יודעת שאני בסדר, לא משנה מה אני מרגישה, but maybe you have some insights to that אבל אולי sense יש of לך like, איזושהי you know, excuse כוונה me, I לשתף want to אותי, say על the initials of אני my רוצה last לשמוע name. את זה. Mhm. Oh, I get you. Right here, you know, it's like, what the, you know? Mhm. מה זה הדבר הזה? איך זה יכול לקרות? No, this is not right. No, I can't go there. Yeah. לא, אני לא יכולה ללכת למקום הזה של אהבה והבנה. Rachel, אני that's a רוצה לשמוע beautiful קצת question. אותך. זאת I've שאלה had it יפה. reconciled for me in a bunch of different ways. אני מבין את זה One בכמה was דרכים. אחד הייתה, when I first signed up for the military, כשאני
נרשמתי, really considered התגייסתי myself לצבא an בפעם הראשונה. ambassador of freedom and safety in אני the world. חשבתי שאני And I really believe the נציג של narratives that I שלום signed up for the U.S. military for when I בעולם. went in. ואני חשבתי שאני But getting נרשמתי the לצבא בשביל להיות. that my אבל country has different intentions in ברגע different שאני הגעתי, places. ברגע שאני הבנתי And I שלמדינה may שלי have been רצונות אחרים inhibitor or משלי, a participant in that. והייתי To שותף know there are some countries להבין שיש that I can מדינות go מסוימות and my presence שאני automatically יכול brings up stress and ללכת, PTSD for someone else. והנוכחות שלי American. בעצם מביאה what סטרס Americans have done ולחץ to their country. ופוסט טראומה. I learned it לאנשים שאני when I was מגיע אליהם, told למקומות how I שאני was נוחת supposed to בהם. respond as a black man in וכשאמרו לי America. איך אני אמור להגיב בתור I learned it בן when אדם I was told how I was supposed to שחור respond בארצות הברית, once ובן being a אדם federal law enforcement agent and once שכשאני having been a convicted felon. נמצא, שאני, Like, I have to say, it's like איך אני אמור for להגיב Rob, I כשאני אהיה בן had to אדם, get out of שאני, the אני, movements and רב, the הייתי narratives. צריך לצאת מתוך הנרטיבים And this is just me. I could care less about a movement. שנולדתי לתוכם. I only concern myself with people. אני פחות Because when I'm אכפת לי thinking מכל about the התנועות. narratives, אני when I'm אכפת לי thinking יותר about the מאנשים. political כשאני affiliations and חושב the lines and all על of the הנרטיבים extra, והפוליטיקות that של makes כולם, me כל judge. האקסטרה הזאת, זה גורם לי לשפוט. But when I remember אבל כשאני זוכר that there are soldiers that I fought who probably שיש didn't want to be there either, חיילים שלחמו, who was not שגם there הם לא רצו להיות שם, for the reason that may have been thought לא they was היינו there. שם לסיבות I שחשבנו fought in שהיינו. wars because it fed my family. I נלחמנו, never wanted that shit. נלחמתי במלחמות But I כי did. אכלתי את המשפחה שלי. And לא so I רציתי have to להיות, believe that אבל there are עשיתי people את over זה. there doing it as well. אז אני צריך להאמין And שיש if שם that's the אנשים case, שעושים את אותו how דבר. do I reach them? ואם זאת הסיבה, איך אני מגיע אליהם? It's for me, I'm איך out אני of נוגע בהם? the movements, the כשאני agendas, נמצא מחוץ לאג'נדות ומחוץ all of that. I just לתנועות want to take care of people. מסוימות. אני Just רק want to רוצה take care of לטפל people. And באנשים. these things we're talking about are how people get to be והאנשים their האלה, best in situations like this. והדרך הזאת Yeah, היא I might מסבירה have some איך issues אנחנו crying during יכולים, times like this. איך אנחנו יכולים להגיע ולעזור Yeah. לאנשים בצורה הטובה ביותר. Okay, ויכול להיות שאני, but I always got to remember, you, שהיו and זמנים me, שאני הרמתי את no רמת matter the distance האלימות, nor the אבל narrative between us, צריכים לזכור are created from the same universal energy שכולנו of life. Me and you, נוצרנו מאותה no matter the אנרגיה troubles in between us, אלוהית have the ability and the power שיצרה ומקיימת את החיים. through thought to create our וכולנו, experience. יש לנו את היכולת, Me and you, דרך עוצמת no המחשבה, matter, again, ליצור what we've את been through, what our countries have החוויה been through, הרגעית שלנו. what לא משנה you know, מה gender עברנו, we've been, without any of that, Rachel. כל מה שעברנו, כל The מה awareness שהדורות שלנו עברו, to remember that first thing I said, ההכרה I just love והערנות, you. לזכור If that helps me. מי If I get אנחנו pissed, באמת. yeah. Get זה sad, מה yeah. שיעזור לנו. מי Get אנחנו angry, yeah. באמת. חלק מתבונה, But I always have to come back to what's in front of me מכוח אינסופי. and remember the truth. גם אני And then כועס, respond. זה גם קורה לי. אבל Yeah, I אז get אני angry. נרגע. I didn't like seeing ורק paratroopers רק בזמן שאני נרגע, parachuting in. יש לי את היכולת I didn't like people running scaredly for their lives. No. לגעת בתוך המקום הזה, I didn't. שיש לי עוד אופציות. But trying to respond להג from that בתוך space, מקום של I'm not as helpful or beneficial. common sense. מתוך מקום של, That was mine. Maybe Marina has a softer one or a different one. אולי But למרינה that יש was for me. It's just דרך I said to יותר, get out of the narratives and the פשוט rhetoric and דרך just יותר be עדינה concerned about the להסביר את people. זה. אבל זאת הדרך שלי. איך אני חושב על האנשים. I want to congratulate you, Rachel, for being so brave and putting what you put on the table, sharing what you shared. מרינה מאוד גאה ברחל שהיא Just like שמה we את know מה who שהיא, you are and that we know that you שמה are a את loving השם. person, you know בדיוק כמו that you שהיא are not יודעת being judged שרחל היא by בן what אדם we are אוהב, saying.
on בן אדם any level. אוהב, יודעת מי היא, At any יודעת moment. שאנחנו לא שופטים אותה But what I find בשום צורה, incredibly touching about what you בכל were רגע, sharing is that לגבי מה שהיא it אמרה, אבל מה speaks to שנגע בה, how easily, לגבי מה שרחל אמרה, just how זה easily we innocently מכוון create a story למקום הזה, that will שבצורה justify מאוד מאוד תמימה, what אנחנו we are יכולים לספר לעצמנו סיפור, שאנחנו יכולים בעצם להצדיק את מה We שאנחנו מרגישים. all do it, כולנו עושים את זה. and we all do כולנו it בתמימות innocently, עושים את זה. וכולנו עושים את זה בתמימות. unaware that we are creating לא suffering for ערים ourselves, לעובדה שאנחנו יוצרים unaware that סבל we are לעצמנו. אנחנו לא sabotaging ערים our state of לעובדה mind. שאנחנו בעצם שמים רגל לעצמנו Yes, it is לפני justified הבריאות הנפשית with the שלנו. story. אנחנו with the מצדיקים את זה narrative. עם הסיפור, עם הנרטיב שלנו. That does not mean it is a good idea. אבל זה לא אומר שזה רעיון טוב. Yes, it is justified. That does not mean it is wise. כן, זה מוצדק, אבל זה לא אומר שזה חכם. Culturally, we are currently living in a society כרגע where אנחנו חיים justification בעולם is שהצדקה overvalued. That's a good one. I היא like that. מוערכת יתר really like על that. מידה. But when הצדקה you understand מוערכת what יתר על מידה, הוא אוהב את זה. justification does to yourself, כשאנחנו מבינים to מה your הצדקה state of mind, עושה לנו, and how you can play מה היא out עושה in the world, להכרה שלנו, מה היא manifest עושה in the world, למצב הנפשי שלנו, it stops וליכולת looking שלנו like a good ליצור idea. בעולם. אז זה כבר לא נראה רעיון כל כך טוב. I להיות mean, במקום yes, של it is צדקה. righteous, and זה there is מוצדק, the ויש temptation of רצון going מאוד for it, חזק כזה, the justification. להיות מוצדק ולהצדיק את עצמנו. But אבל that does not mean זה לא אומר it is a response from a deeper שזה place of love מקום and understanding. אחראי להגיב ממנו. It just זה לא מקום של adds to the מתוך narrative. אהבה והבנה. זה פשוט You see, מוסיף לנרטיב. It adds another chapter זה to the מוסיף story. עוד פרק לסיפור. There is an enormous difference between יש solving הבדל a problem מאוד גדול and dissolving בין a problem. לפתור בעיה לבין לנטרל בעיה. And we tend to believe that we need to ואנחנו solve נוטים things להאמין and שאנחנו צריכים resolve things. And yet there is להבין את הבעיה, שאנחנו such צריכים לפרק אותה. wisdom in ויש dissolving כזאת חוכמה a problem, שאנחנו פשוט a מנטרלים conflict. בעיה. שאנחנו מנטרלים But to dissolve a conflict, אבל כדי you need to let go of the narrative. לפורר את זה, And לפורר you need to let את go of the הקונפליקט, temptation to צריך justify. לשחרר את הנרטיב וצריך לשחרר את Man, הרצון that made me החזק. think of a story about, I think it was last summer. I was standing on the corner. להיות במקום Make של sure you go הצדקה. slow. Okay, I know. I'm so sorry to the interpreters. I'm so sorry. I הוא was מצטער standing on the שהוא corner רץ מהר והוא לא מאפשר לנו and לתרגם. I was looking to my right הוא and I עמד heard בפינה like feet coming from behind me. והוא And so שמע I turned קול and put מגיע my back מאחוריו against the wall to see והוא what happened. הסתובב והוא And the שם את guy הקיר running up to me הגב with שלו an על הקיר object, it was a guitar. And he had it, ומישהו you know, רץ dressed אליו up. He was ready to hit me in the back of the עם head. גיטרה, And I put my מוכן hands להרביץ up לו and I was like, על הראש, והוא שם את היד whatever שלו, you're thinking ואומר, right now, מה this שאתה חושב situation is not הרגע going to go that way. במצב הזה לא And it הולך was this ללכת moment בדרך הזאת. with what you were וברגע just הזה talking about. I was justified. I would הוא have been justified הוא in performing a בעבר היה takedown מצדיק measure and והיה applying some type of lethal נלחם force to this guy. והיה I was well within my הביא rights to איזושהי do so. חוזק But it כדי did not make להתעמת עם sense הבחור because הזה, אבל the באותו רגע overwhelming feeling זה I לא got was היה this guy was נשמע in לו way more הגיוני, pain כי than I was. התחושה
שהוצפה בו And why? הייתה שהבן אדם הזה בהרבה יותר Understanding what I כאב understand. מאשר שהוא Why would נמצא. I ever want to וכשהוא knowingly מבין את מה inflict שהוא pain מבין, on someone? למה הוא יוצא בכוח Again, albeit להוסיף עוד כאב על justified, מישהו? it just שוב, wasn't the right thing המקום to של do. הצדקה, And it kind of זה לא was היה the הדבר first הנכון. time I've taken martial arts my וזה whole היה הפעם military career הראשונה. when I was in it. And I used to have הוא this למד one הגנה עצמית um, כל teacher החיים, who martial I thought arts. really היה לו disliked מורה me. אחד שבאמת חשב And שהוא when לא I אוהב. was finally got enough and left, he told me the reason he וכשהוא was so עזב, hard on me הוא אמר לו למה הוא was היה כל כך because קשה איתו. he could tell I was learning הייתה to בגלל fight שהוא so I can אמר inflict שהוא harm on people. למד שהוא And that was לומד never a reason to להילחם learn how כדי to fight להוסיף or why to fight. כאב. And what I noticed in that זאת לא experience סיבה was that ללמוד לוחמה. if והחוויה I שלי, understand this, שאם I'll know אני exactly when I'm מבין, supposed to fight and when not. אני אדע I know exactly when מתי I'm supposed to אני צריך inflict or להילחם not inflict or whatever the case may ומתי be. אני לא צריך And להילחם. that seems to carry לא, me בכל far, מצב far, שאני אהיה. far better וזה or farther נתן לי than the preconceived notions I had before ללכת of if קדימה I'm justified, you're gonna בצורה catch הרבה the יותר smoke. טובה. Like, אם that's how I אני used to think. Like, במקום מוצדק, if it's אם a אני במקום שאני justification, צריך you're gonna להצדיק get את it. עצמי, יהיה שם הרבה, ה- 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 המצב יגבר הרבה יותר. I just realized catch this smoke may not translate, but hopefully y'all can figure out what that meant. Catch the smoke. I כאילו, love you, yes. I was just thinking about the word dissolve. היא רק חשבה על dissolve, And I על said, המילה wow. dissolve. I was sitting like 5 minutes thinking that dissolve is dissolve, למוסס, לפורר. So yeah, you're amazing. I was just Dissolve. thinking 5 minutes of how to translate the word. She said how dissolve, אני Masha, אמרתי thank you. לפורר, Yeah, you're amazing. למוסס. I was just, dissolve זה I have למוסס. a note to myself. It's a note that I call it the note love, because in Hebrew, יש לה פתק it's with the לעצמה, letters שהיא רושמת, כי Aleph, Hey, במילה Aleph, אהבה, א', Aha. המילה See, אהבה, א', the mind has left the building. Aleph, Hey, Bet, Hey. Thank you. א', ה', ב', ה', המילה It's the אהבה. first letters of ואלה Ashma. המילים הראשונות של אשמה, של Rachel, help me גילט. with the English, please. Ashma is guilt. guilt, Ha'ashama to make someone guilty. is to make somebody else guilty. Yeah, not to blame. Bikoret, It's Hitztadkut. justification. Yeah. That I know that if I'm doing this ahava, this love, I'm a victim. And this is my, if I'm doing אני all פספסתי את of those המילה ones בית now, שם. ואם אני עושה את I'm in אלה, a real call to אז love. אני במקום But באמת it's the same letters for שקורא me. לעצמי So, חזרה למקום של Ashma, אהבה. Ha'ashama, Bikoret, Hitztadkut. בית Yeah. ביקורת. If I'm there, If I'm in that kind of love, love if I'm is in that calling kind of me, love, Jenny. של אשמה, It's אם אני different, במקום it's של אהבה, distinct של from אשמה, love. האשמה, ביקורת והצטדקות, It means אז that I'm scared. אהבה בעצם קוראת So לה, I'm saying, Jenny, קוראת you're לה scared, חזרה girl. לעצמה. אהבה אומרת לה, את You're a פוחדת human עכשיו, את בן That's אדם, okay. You זה are בסדר, instantly scared בתמימות את פוחדת. because it looks real right now. אהבה בעצם Yeah, I קוראת have לה a חזרה, really scary כי זה story נראה right now. אמיתי. כרגע, Wait. כרגע יש That's a אצלי perfect סיפור מאוד lead מאוד into מפחיד. this chat that I just received, זה, Jenny. It's from Ron Kingberg, who, if you don't know, he's an amazing individual doing work in the indigenous community up in Minnesota. But he הוא just קיבל said he also survived הודעה a school מרן, shooting. And he used to שהוא have, he said ניצל in the midst of it, he מירי had בבית ספר. questions and the turmoil. During the turmoil, והיו the לו question was, שאלות where was the love? בזמן הזה, Rod. איפה האהבה? And what איפה Ron האהבה? noticed or בזמן הזה realized
בית ספר הותקף was בירי. that the love had מה never left the area. שרן It was in הבין, the heart of every individual שהאהבה אף that was פעם לא trying to help עזבה one את another. האזור. היא It הייתה was in the בתוך teachers כל helping the אחד students, שניסו the לעזור אחד students helping the לשני, staff, בתוך המורים and the students שעזרו helping each other. לתלמידים, בזמן The love was שהצוות in עזר every responder לתלמידים, rushing בזמן in. שהתלמידים עזר לצוות, בזמן The love שאנשים never left. נכנסו It's just לעזור, what he was looking האהבה at. אף פעם לא עזבה, ועל זה הוא הסתכל, The זה מה love שהוא is ראה, always there. האהבה תמיד נמצאת שם. It's just whether we're willing to look to it or not. And השאלה sometimes אם אנחנו narratives scare us in יכולים a sense that לאפשר we don't see לעצמנו it. להסתכל בכיוון הזה או לא. Sometimes narratives can לפעמים play הנרטיב לא Halloween and make מאפשר us לנו, believe that they're true. לפעמים But behind every הנרטיב יכול costume, every scary לספר לנו את movie, הסיפור all ההפוך, of that אבל כל תחפושת, כל is love. סרט רע, כל זה אהבה Thank you, בעצם Ron. שקורית לנו חזרה. I want to תודה רבה, share רן. something that happens in certain remote areas of Mexico, and I know מרינה happens רוצה in לשתף Africa in certain דברים areas as well, שקורים במקומות that מסוימים I think במקסיקו וגם באפריקה, illustrates what שהיא we are חושבת pointing to, that other שמתאר possibility, לאן אנחנו מסתכלים beyond judgment למקום אחר, and למקום שהוא blame. מעבר לשיפוטיות והאשמה When a והאשמה. person, כשבן אדם, I am going to use huge quotes here, אני commits הולכת a להשתמש sin against the במטאפורות, community, כשבן אדם בעצם עושה חטא instead of לקהילה שלו, blaming that person, במקום judging that להאשים person, את הבן ostracizing אדם that הזה, person, במקום להרחיק את הבן אדם הזה, the community, because they הקהילה recognize the בעצם value בגלל שהם of a person in the מכירים community, בערך של הבן אדם הזה בקהילה, understand that it is הם their כולם מבינים responsibility to bring שהאחריות that individual שלהם back into the community. היא בעצם, האחריות שלהם היא להחזיר So את instead הבן אדם הזה of חזרה לתוך הקהילה. אז doing a במקום trial and condemning them, לעשות משפט ולהאשים אותו, here's what they do. They tie them up זה מה in a שהם עושים. chair and they sit הם them קושרים at the אותם center of the בכיסא, village. והם מושיבים אותם באמצע They believe that העיר, for a person to act against והם מאמינים another, שכדי they must שבן have אדם forgotten who יתנהג they are. כנגד Right, מישהו Derek? אחר, הם בטח שכחו את מי שהם, And love reminds you of who you את are. מי שהם באמת, So ואהבה they מזכירה tie them לנו up in a את chair מי at the שאנחנו. center of the אז הם village. קושרים אותו בכיסא, And the whole ממש במרכז community העיר, takes וכל turns to הקהילה sit with them לוקחת and תור remind them who they לשבת are איתם ולהזכיר להם and their מי value הם to the באמת, community. ואת הערך שלהם לקהילה. And this goes on for as many וזה days and קורה nights as it is necessary. למספר בלתי מוגבל של ימים, עד They שהבן just אדם מבין, talk to them עד שהבן אדם until זוכר, they הם remember מדברים איתו who they שוב are, ושוב, what עד their שהבן value אדם is, זוכר מי הוא, why they are מה important הערך שלו, to the community. למה הם חשובים לקהילה, And then they invite them back in. ואז הם מזמינים אותם חזרה Mm. Do you לתוך see הקהילה. how different אתם רואים it is? כמה But it זה speaks שונה, to what Rob started off כמה with, זה the מדבר, כמה זה responsibility. מדבר על The האחריות responsibility for the well-being of the other שרב דיבר also. בהתחלה, על האחריות להגיב, From the האחריות גם justification of כלפי the הבן אדם השני. narrative, of אז course there is judgment and ההצדקה there של is blame, הנרטיב בעצם, but there is בהצדקה no יש האשמה, responsibility for the well-being of the other. אבל in that. אין אחריות And there is no responsibility for my למצב well-being הנפשי either. של מי שמולי, ואין So we אחריות need to let על go עצמי. אז אנחנו צריכים לשחרר of the narrative את and הנרטיב, resist the temptation to justify it. ולהתנגד Yeah. לרצון And go הזה further. להצדיק Remember who we are, וללכת and from מעבר, there לזכור remind the other מי אנחנו, who they are. ומשם להזכיר לאחר מי הוא באמת. Amazing. In Hebrew,
a response. בעברית, מדהים. It's תשובה. And there's To one respond letter זה that is תשובה. the difference להגיב זה between תשובה. to react. That is תגובה. תשובה One letter ותגובה. מילה שונה is בין doing תשובה two ותגובה. different יש words. מילה אחת One to שבעצם respond שתי מילים and one אחרות. is a אחת בעצם reaction. להגיב, אחת זה בעצם תשובה, ואחת זה בעצם And להגיב. when you ask how to go כשאת from שואלת reaction איך to respond, לעבור תגובה מתגובה לתשובה, you put the two letters גימל, שין, מלהגיב מיידית, dash. Yeah, just ושאנחנו tapping. שמים את שני המילים האלה בעצם, המילים השונות שם, בעצם יש לנו את המילה This is גש, the direction בעצם that we are pointing. לגשת, Yeah. להיכנס Who we are. לתוך, This is להיכנס לתוך המקום הזה beautiful בתוכנו, man that was in the Holocaust. להיכנס לתוך עצמנו, Because לגעת then his במקום הזה mind has בתוכנו, left the building and the כשאנחנו, if somebody will remind me in the chat, Viktor Frankl. Viktor Frankl, yeah. They said that between the occasion הצורה שבה אנחנו יכולים להגיב and למשהו, what we do לגשת בעצם. lies our freedom. ויקטור פרנקל אמר, Yeah. בתוך מה שאנחנו This עושים, is the response. We're talking התגובה about שלנו, this space, שעליה אנחנו the מדברים, whole 2 יש days. מקום, אנחנו מדברים כל היומיים I האלה, want אנחנו to מדברים בעצם על מקום, על מרחב, share my gratitude מרחב, to you, Marina, המרחב הזה שמאפשר את to התגובה all. האחרת. I see here also כן. Deacon and Derek, ג'ני רוצה להודות כאן לכל מי שנמצא כאן בימים Kate, of האחרונים, course, and Masha, And your Deborah, too. מרינה, and Masha, Deborah. Kate, I saw a couple other board members. I don't see Deacon. anybody else. Help me, please, Rob. I think that was it. It was Derek, רחל, Deborah, and ודרק, Deacon were דברה, here today. כל האנשים בעצם, And Masha, thank you for עמותה על שלושת supporting in העקרונות. the language, עכשיו in תודה the רבה שאת techniques, in the תומכת messages, in your voice, in your בטכני, presence. בקול שלך, Thank you, בעוד שפה. Yael, תודה רבה. for translating amazingly. תודה Thank you, רבה Rachel. ליעל שתרגמת בעברית Thank you כל so כך טוב. much. תודה רבה And לרחל. Jenny, can I just say תודה רבה thank you לכל to מי everybody שהייתם who כאן was here היום. as well. רב רוצה גם Truly להודות לכל appreciate מי שנמצא כאן everyone for עכשיו. showing up to hear הוא מעריך and, כל and כך את taking כל back האנשים into their שנמצאים כאן spaces עכשיו, what they do. שלוקחים And לתוך המרחבים שלהם את I could כל say מה this שהם now, שמעו but כאן. the ואני calmness יכול or לומר the את way זה that I עכשיו, speak to אבל this now הרוגע wasn't הוא that way הדרך years שבה הוא ago. מדבר It למה was the למה consistent שקורה עכשיו, reminding הוא myself of לא who I היה am איך שהוא that came הגיב from my בעבר, friends and colleagues like Marina, אבל like Derek, like Dickon, עכשיו הוא like מגיב Michael, בצורה like אחרת, Masha. Like כשהוא I למד continuously needed מהחברים to be שלו, reminded ממרינה, of who I מדיקן was ומייקל, והוא because I שוב was ושוב היה reckless. צריך את התזכורת. Like הוא שוב היה I צריך didn't have a לזכור מי sense הוא באמת, of מי זה רב. well-being of לא היה myself לו and את others. החוש הזה And so it's something לבריאות to נפשית. making sure you are אז around people who can help הוא רוצה remind you of that. שנבטיח לעצמנו, Who שנהיה will סביב hug you, אנשים שיוכלו who will להזכיר sit לנו, next to you when you שיחבקו tied אותנו yourself up in the middle of the ושיהיו community לידינו שאנחנו and whisper to you, I love קושרים את you. עצמנו, ושילחשו And לנו so many people do that in this שאנחנו community for me, and so I just אוהבים wanted אתכם. to וכל האנשים בתוך הקהילה הזאת recognize that עושים לי is את זה another בכל way כך to הרבה help. צורות. אז If you are הוא thinking רוצה of someone להכיר today, בצורה הזאת של, send them that heart, בצורה הזאת send them שאנחנו that יכולים message. להגיב בזמן הזה. אם יש מישהו שאתם חושבים עליו, תשלחו להם את ההודעה הזאת, תשלחו להם את האהבה הזאת. Praying for all the people who need health, love, support. כל האנשים שצריכים בריאות, אהבה ותמיכה בימים האלה. You can open your microphones. כולם יכולים לפתוח את המיקרופונים You can שלהם say
לומר whatever you want to say for the end to our שלום. speakers, and we ותודה will see לכולם you כאן. again tomorrow. ונראה את כולם שוב כאן מחר. Thank you, everybody, all the hosts, Rob, Marina, so powerful, so much hope. Thank you. כל כך הרבה תקווה, Love you, Love you, Derek. brother. כל Love כך you. הרבה Thank you, אהבה. everybody. Love you all, man. אוהבים אתכם. Thanks everyone for being here. תודה רבה לכולם שהייתם כאן. That is taking responsibility for your own well-being and mental state. זה לקחת אחריות למצב הנפשי והבריאותי שלנו. תודה You do רבה. well. Thank you very much. So much.